מותר? תודה רבה. אז אני אשמח אם תבואו לשבת. אם זה לא יעבוד, אני לא יודעת מה כן. יכולה לעשות רגע תמונה של כולם יושבים שלי מדברת לשני? אחלה. אז יש לנו היום שלוש הרצאות ממש מעניינות, ואני אציג את כולן לפי הסדר. אני אספר לכם בשתי מילים עליי, בלי שקט. אני דנה, אני מסטרנטית באוניברסיטת תל אביב, אני מתמחה ב-EBA Research, ואני מתנדבת ב-NLP ישראל, ואני אנחה היום את המיטה במקום שני, שלא יכלה להגיע לצערנו. וזהו, אז שתי הודעות קצרות, אנחנו מחפשים דוברים, דוברות, מרצים, מרצות למיטאפים החל מפברואר, אז אם זה מעניין אתכם, תכף יהיה לינק, אבל אתם מוזמנים בינתיים פשוט לבוא לדבר איתי, אם זה מעניין אתכם להרצות, וגם אנחנו מחפשים חברות שיערכו אותנו למיטאפים החל מפברואר, אז אם זה רלוונטי לכם, גם מוזמנים כרגע לבוא לדבר איתי, אבל אנחנו נשים גם לינק. תכף, אנחנו נשים את הלינק. אז ההרצאה הראשונה שלנו היא הרצאה של מעיין שלום, שהוא חוקר באוניברסיטת תל אביב בעולמות המשין לרנינג והרינפורסמנט לרנינג, והוא עובד כדאטה סיינטיסט באינטל בזון 7, והוא חובב NLP וסרטים. אז מעיין, הוא הבמה שלך. כן, נראה לי שבלי ה... סבבה. רק המצגת, הדלקתי. רגע, זה קליקר. זה אני. ואם אתה מתחרט, אז לעלות את זה חצי למעלה זה להדליק אותו. תודה. היי. מן הסך? לא, זה מלא לחיצות. כן, כן. רגע, כן, אולי זה... אוקיי, רגע, זה אני? אולי זה לא קולט מרחוק? כן, זה פשוט המרחק. לא כל כך, כאילו זה הרבה, המון לחיצות. אפשר, כאילו זה נראה לי, אבל תקוע שם. זה הכי רחוק? נראה לי שאני אעשה מכאן, אז טוב. אוקיי, מתחילים, אני פה. תסתכלו לפעמים עליי, לפעמים על המצגת, או אפילו רק על המצגת כי יש לי פוינטר. אוקיי, אני אעבור בכלל גם לא. אוקיי, קצת עליי.
אני עושה את המאסטר באוניברסיטת תל אביב, תחת ההנחיה של דוקטור אלון כהן, בעיקר בעולמות של reinforcement learning. דאטה סיינטיסט, נראה לי בשיא הקריירה, חזיק קציות בזון 7. אין פה זון 7 בקהל, אבל אולי יגיעו יותר מאוחר. פתוח למשרות סטודנט ואינטרנשיפ, ואני אוהב סרטים. קודם כל נוריד קצת ציפיות כדי שבאמת תהנו, אז זה לא תהיה הרצאה טכנית. אנחנו לא נדבר על אלגוריתמים ואיך גורמים לסוכן לפעול, אלא יותר כזה אפליקטיבי, ובתקווה גם איך משתמשים בזה ב-NLP, ואולי אפילו, אולי אפילו כמה דברים ממש מעשיים בסוף. אז זה בעיקר סקר, אין לי שום תרומה לאף אחד מהמחקרים האלו, אף אחד לא משלם לי כדי שאני אציג את המחקר הזה, את המחקר שלו, זה לא דנז מהחברות הכי טוב. אבל אמורה להיות שיחה כיפית ומצחיקה, אז sit back and enjoy the show. אז קודם כל קצת אינטואיציה על reinforcement learning. אולי אני כן אנסה את המיקרופון? שומעים? אוקיי. כן. אוקיי, אז קצת מה זה reinforcement learning, נעשה את זה על דרך השלילה, מה זה לא reinforcement learning, מה זה machine learning שזה לא reinforcement learning. אז יש לנו מודל, הוא מקבל דאטה נניח מטאורולוגי, והוא חוזה את המעלות למחר. אז זה יכול להיות linear regression במקרה הזה, וזה יכול להיות deep neural network, בעצם כל מודל דוגמנו. וזה יכול להיות גם לקלסיפיקציה של תמונות, אז בהינתן תמונה, חוזים איזה חיה יש בתמונה, ובהינתן משפט, איזה סנטימנט, מה הסנטימנט של המשפט, חיובי, שלילי, על הנורי. בניגוד לסוכן, עכשיו, שנייה רגע, בואו נסתכל על המודלים של machine learning. מה שמייחד את כולם, בניגוד ל-reinforcement learning, שהחיזוי שלהם לא משפיע על האינפוט הבא שהם יקבלו, אוקיי? הם חוזים, אם חזינו שמחר יהיה 35 מעלות, אז בסדר, אז כאילו שום דבר לא השתנה, יכול להיות שצדקנו, יכול להיות שטעינו, שום דבר לא השתנה, בניגוד לסוכן הראל, שכשהוא חוזה משהו זה משפיע גם על מה שהוא יראה בהמשך, תדמיינו שאתם סוכנים, הולכים, מקבלים החלטה לפנות ימינה, עכשיו אתם רואים מידע אחר, אז זה העיקר ההבדל שאנחנו צריכים להרצאה היום. בוא נדבר על הפריימוורק, אני בטוח שהרבה מכם ראו את הפריימוורק הזה, אז יש לנו איזשהו סוכן, כן? במקרה שלנו זה סוכנים אמיתיים, והם מקבלים החלטות, על בסיס מה הם מקבלים את ההחלטות האלה, על בסיס הסביבה שהם נמצאים בה, והסיגנלים או המידע שהם מקבלים מהסביבה, בצירוף איזשהו תגמול, שאמור, במקרה שלנו נדבר על איזשהו סקלר, כן? איזשהו מספר שלילי או חיובי, תגמול חיזוק חיובי או שלילי. והמטרה שלהם זה למקסם את הרווח העתידי. כלומר, לא מעניין אותם, או קצת מעניין אותם הרווח המיידי, אבל המטרה הסופית זה למקסם את הרווח המצטבר. תחשבו למשל על משחק שחמט או דמקה. לפעמים זה בסדר להקריב איזשהו חייל, אם לאחר מכן זה פותח לכם את האפשרות לניצחון. כן, אחרי שהסוכן הזה אומן, שזה בעצם מודל, ועוד מעט נראה, זה מודל כמו שאתם מכירים, בעצם יש לו את היכולת לקבל החלטה בכל סיטואציה, וזה נקרא המדיניות או אסטרטגיה. אז בואו נתחיל מהסוף. בדרך כלל אנחנו מכירים את זה את העולם או את ההישגים של reinforcement learning במשחקים, וזה באמת, משחקים זה קלאסי, כי הסביבה היא כבר בנויה במחשב, ומאוד קל לעבוד עם זה,
זה מגניב וויראלי וזה, אז בכל מקרה, מייקרוסופט ריסרג' עשו עבודה ממש יפה עם מיינקראפט. חוץ מזה, כן, זה לא רק למשחקים. שוב, מייקרוסופט ריסרג' משתמשים ב-reinforcement learning, מחקר שלהם, להתאים תרופות ומינונים לחולים, אז יש לנו איזשהו סוכן שהוא הרופא שלנו, הוא סוכן, הוא מתאים את התרופה לחולה בודד או אוכלוסייה, הם חוזרים, מודדים להם את המדדים שלהם, מתקנים עד שהם מגיעים לתרופה והמינון האופטימליים עבורם. חוץ מזה, ג'נרל מוטורס, סליחה, רכבים אוטונומיים, אז ג'נרל מוטורס יש להם המון עבודה של reinforcement learning בארץ, חוץ מזה גם בוש בחיפה, הם בעיקר מפעילים טרקטורים לעשות תמה, ויש גם בעולמות מדעי החברה, כלכלה וסוציולוגיה, משחקים כמו מידול של תורת המשחקים באמצעות הראל, למשל דילמת האסיר, זה איזושהי בעיה שאפשר לפרמל כבעיית הראל, שבה יש לסוכנים שאמורים לקבל החלטה אופטימלית. כן, רק זה יכול להיות קצת יותר מורכב, וספינת הדגל של הראל, דיפ מיינד, שחררו את אלפא גו, רק כדי להבין, אלפא גו, כן, אנחנו מדברים על סביבה, אז הסביבה זה באמת הבורד הזה, עם כל השחקנים, עם כל האבנים, אבל מבחינת מצבים, יש פה מספר אסטרונומי של מצבים, אז בגלל זה זה מאוד מאוד מורכב, ואף פעם לא הצליחו לייצר תוכנת מחשב שבאמת מצליחה לנצח ברמות הגבוהות. סרט מעולה בנטפליקס, בדיוק על הנושא הזה, שנייה, אני הולך לשתות מים קצת. אוקיי. אז בואו ננסה לפרמל את הבעיות שלנו כבעיות הראל, ונראה שזה לא כזה מסובך. אז נתחיל מהבעיה הקלאסית, יש לנו משחק אתרי. אתרי זה בעיה קלה. למה זו בעיה קלה? קודם כל כי יש לנו סביבה שאנחנו יכולים לתכנת, וזה קל. חוץ מזה, סט האפשרויות שיש לסוכנת, הוא די פשוט, כן? יש לנו רק את הלמעלה למטה, ימינה שמאלה, ואולי כפתור או שניים. הסיגנלים שאנחנו מקבלים מהקונסולה, מהסביבה שלנו, זה פריימים, אנחנו יודעים לעבוד עם פריימים, זה לא כזה מורכב, והריוורד הוא מאוד מובנה במשחק. אז זאת הבעיה, פרמלנו אותה כבעיית הראל, ואז הגיעו דיפ מיינד ואמרו, זוזי ביונסה, בואו ניקח את מה שעשו באלכסנט וכל הדברים האלה כדי לסווג תמונות וחתולים ועניינים, ולקחו את זה והשתמשו בזה עבור קלסיפיקציה של פעולות. אוקיי, אז בהינתן רצף של תמונות, כן, פריימים בדיוק אלה, אז בהינתן פריימים, אנחנו ננסה לסווג את הרצף תמונות הזה לכדי איזושהי פעולה, ונקבל על זה איזשהו חיווי, ושוב סטייט חדש, כי זזנו שמאלה, זזנו ימינה, ואנחנו עכשיו מרנדרים מחדש את התמונה. אז זו הבעיה, וזה הפתרון שדיפ מיינד הציעו כבר ב-2015, ובואו נראה. עכשיו, אנחנו נראה את תהליך האימון. אז בהתחלה, הסוכן שלנו שרק צריך לזוז ימינה ושמאלה במשחק הזה, זז בצורה מאוד רנדומלית, ולא ממש מצליח. אוקיי, זה אחרי 10 דקות משחק בפועל, כן, כאילו, לאמן דבר כזה זה הרבה יותר מהר, כן, כאילו 10 דקות משחק. אחרי 120 דקות, אז הוא די unvincible, כן, הוא לא יפספס שום מכה, ואחרי הרבה זמן, הוא אפילו יפתח אסטרטגיה מאוד מעניינת, וזה אחד הדברים שמעניינים בהרבה, שהם תמיד מגיעים לרמה, כאילו עוברים רמה אנושית, ואם מכוונים את הריוורד בצורה נכונה, אז הוא גם ימצא את התעלות,
ולסיים את המשחק גם מהר יותר ממה שאדם היה מסיים. אוקיי, עכשיו אני אנסה לעשות דוגמה קצת יותר מוחשית, זה איזשהו ניסוי של כולנו. לנו יש סוכן, יש גם פקידה למה השתמשתי בסוכן הזה, אז זה מאוד חשוב, תזכרו, כולם מזהים שזה ג'ים קרי? מעולה. אז ככה, אנחנו ננסה להכנות רכב. עכשיו, המצב הוא שלנו יש רק חיישני רוורס וחיישנים קדימה, העיניים שלנו לגמרי עצומות, ויש לנו רק נווט שיושב לידינו שאומר לנו חם קר, כן? אז אנחנו יכולים להפעיל את הסטירינג וויל, גז ברקס, ומקבלים חיווי מהסנסורים שלנו אם אנחנו מתקרבים למשהו, אבל מעבר לזה אנחנו לא יודעים כלום על המשימה אפילו. אוקיי, אז זה הפארקינג לוט שלנו, אוקיי? וזה נלקח מסמואל היוטיובר. אז בואו נראה, אנחנו שוב, תדמיינו את עצמכם, יושבים במכונית עם עיניים עצומות, וצריכים לעשות משהו כשרק מישהו לידכם אומר לכם חם קר. אז זה מה שקורה בהתחלה, אתם תקבלו ריוורד שלילי על כל פעם שתיכנסו בדברים, מאוד מאוד קשה, כל פעם זורקים אתכם גם במקום אחר, ויש לכם נגיד דקה שתיים להגיע למקום, ולוחשים לכם באוזן חם קר. אז דרך אגב, אם יש שאלות אפשר, זה זמן מעולה. אוקיי, אז אחרי 9 ניסיונות לא קורה כלום בערך, הוא בקושי נוסע בצורה חלקה. סאונד. יש מוזיקת מעליות. כן, משהו? כן, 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 כשנכנסים במשהו, אז יש חיזוק שלילי. וכשמתקרבים יש חיזוק חיובי, אבל הריוורד, מי שמתכנן את הריוורד זה אתם, או כן, המהנדסים שעובדים על הבעיה. וזה כאילו עבודה די חשובה, הינדוס ריוורדינג. אז אחרי 10,000 ניסיונות שום דבר לא באמת קורה, אבל אחרי 20,000 ניסיונות ניסה ראשונה לחנייה. ועכשיו השיפור הוא דרמטי, כן? אחרי שפעם אחת מקבלים חיזוק מאוד חיובי, אתם כבר כאילו יודעים פחות או יותר למקם את עצמכם, אתם לא יודעים למה קיבלתם את החיזוק החיובי הזה, אבל זה מתחיל כאילו ומשתפר, ופה יש איזו אסטרטגיית ראש בקיר שלפעמים עובדת. כן. אוקיי. כן, ואחרי 200,000 ניסיונות, שימו לב, כן, אם היה לה סוכנת, יכל לפתוח את החלון, הייתה יותר ככה, גרה, מדהים. אז תודה לסמואל היוטיובר שלנו שעשה את זה, דרך אגב, הוא ניסה את זה על חנייה במקביל, וזה לא מצליח, פשוט, כאילו, הסוכן מאוד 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 מתקשר, אז אל תרגישו רע עם עצמכם. והחידה שהייתה מקודם, החידה הראשונה, למה השתמשנו בג'ים קרי להיות הסוכן שלנו? אתה יודע. אוקיי, אז like a glove, המשפט האלמותי. אייס ונטורה, כן, כמובן רבותיי, שימו לב איך עשו זה פה, סרט יופי. טוב, זו החידה הראשונה והאחרונה. אוקיי, אז אמרנו שלא ניגע באלגוריתמים, אבל יש כן איזשהו מנגנון ממש מגניב ומעניין שכן כדאי לדבר עליו, וכמו bias variance trade-off, אז רק trade-off אחר שנקרא exploration exploitation, הוא ממש לא דומה לזה, אבל זה גם trade-off,
זהו, לא קוראים לו The Popcorn Trade-off, אני סתם קראתי לו ככה. אז ככה, הניסוי הוא, אתם אוהבים סרטים, הולכים לסרט, בוחרים איזשהו ז'אנר, זאת הבחירה שלכם, זה האקשן שלכם, ובחרתם אימה, ויצא לכם סרט, אני יודע מה עשיתם בקיץ האחרון. ועל זה קיבלתם נקודת הנאה אחת. שבוע לאחר מכן, שוב אתם הולכים לסרט אימה ויצא לכם הצלצול, ועל זה אתם מקבלים נקודת הנאה אחת. סליחה שאני נשמע כמו דן אריאלי. ואחר כך שוב, דרך אגב, גט אאוט, סרט מומלץ. עדיין מקבלים על זה רק נקודת הנאה אחת. יכול להיות שיש פה קצת רעש, ויכול להיות שקיבלתם קצת יותר מאחד, קצת פחות מאחד, אבל זה כאילו הבול פארק. ואתם עושים את זה במשך שנים. במשך שנים, וכל פעם מקבלים נקודת הנאה אחת, וטוב לכם עם זה, וכיף לכם עם זה, ואתם סבבה, ואתם לא אוהבים שינויים ולא זה, אבל מה אם אולי תנסו לחקור תחומים אחרים, ויצא לכם קומדיה, ועל זה תקבלו מיליון נקודות הנאה, אז המסקנה היא שכדאי לחקור, כדאי לעשות אקספלורציה, אבל לא, לא תמיד, לפעמים מקבלים גם מינוס מלא נקודות הנאה. סליחה לכל חברי המרוול. ובואו נראה את זה קצת בצורה יותר מתמטית, איש. אז ככה, יש לנו איזושהי פונקציה שהיא לא ידועה, ואנחנו רוצים למצוא את המקסימום שלה, זה יכול להיות ריוורד, זה יכול להיות כל דבר, ואנחנו מגרילים נקודה, רגע. אנחנו נגריל נקודה, מקבלים את הערך שלה, מקבלים את הריוורד, ואז מנסים משהו ליד, אנחנו רואים שירדנו, אז אולי אני אלך לצד השני, ואם אנחנו עושים גרדיאנט אסנט, אז אנחנו נזוז בסטפ סייזים לכיוון המקסימום, ואנחנו נמקסם, כאילו נגיע למקסימום הלוקלי, אבל מה אם נעשה איזושהי אקספלורציה? בוא נגיד גם אקספלורציה סתם ממש נאיבית ולהגריל סתם נקודה, סיכוי לא רע שנגיע לגבעה השנייה, ואז אם פה נעשה אקספלויטיישן, אז אנחנו נגיע למקסימום גדול יותר, או לערך, לערך גדול יותר, אבל כמובן אנחנו יכולים לעשות איזושהי אקספלורציה לא טובה, ואז אנחנו בעסה. זה טרייד-אוף מאוד חשוב, והוא מגיע בהמון תצורות, ואפשר לעשות איתו המון דברים, אז למשל, אני יודע שחברנו פה מזון 7 משתמשים בזה לחיפוש היפר פרמטרים, אז יש לנו מרחב פרמטרים, אנחנו כל פעם דוגמים, מקבלים איזשהו ערך אחרי יום, ואנחנו כל פעם נעשה אקספלורציה כדי לחפש פרמטרים אחרים, ואם אנחנו מגיעים לאזור טוב, אז אנחנו נשנה בקטנה את הפרמטרים, זה ההיגיון. אז עכשיו אנחנו יודעים אינטואיטיבית מה זה RR, ועכשיו, רגע לפני שנגיע ל-reinforcing NLP, אז נדבר על איך NLP יכול לעזור ל-reinforcement learning, שזה באמת די דרמטי. אז אמרנו שדיפ מיינד ב-2015 לקחו משחקי אתרי, שיחקו, אימנו סוכנים, הגיעו לתוצאות, אז אני מספר לכם עכשיו שהתוצאות ממש מרשימות להרבה מהמשחקים, אבל יש איזשהו לבל כזה, איזושהי רמה, זו הרמה האנושית. יש הרבה משחקים, כן, לא מעט משחקים שלא מצליחים לעבור את הרמה האנושית, שזה בסה וזה מוזר וזה דורש חקירה. אוקיי, אז למה? אז יש את המשחק הזה, המשחק הזה הוא האחרון ברשימה, הוא בעייתי, למה הוא בעייתי? הסוכן, קודם כל נגיד מה, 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 מה הסביבה ומה מצופה מהסוכן לעשות, הסוכן זה כאילו זה שקופץ. הוא צריך ללכת למפתח, להשתמש בסולמות וחבלים, לפתוח, לגעת במפתח, לפתוח דלת, לעבור, ורק אז הוא יקבל נקודה, וזה בעייתי. למה? כי עד שהוא מקבל איזשהו תגמול, איזה שבב תקווה כלשהי, אז עובר המון, המון אקשנים הוא צריך לקחת, וזה נקרא, הבעיה הזאת נקראת sparse reward. אז אנחנו אולי נעשה guided reward, מה זה אומר? מחקר של קבוצת NLP מסטנפורד ב-2017,
עשו איזושהי רמאות קטנה, ונראה לי שכבר פיתחנו אינטואיציה לגביה. הם אמרו, טוב, אם זאת הבעיה, אז בואו נשתיל ריוורדים לאורך המסלול שאנחנו יודעים, ונראה מה קורה, אולי זה ידרבן אותו. וכמובן, כמו שאנחנו היינו מצפים, זה באמת עוזר, זה קורה. כן, ריוורד בביניים. כאילו, אם השחקן יגיע ירד מהסולם שם, הוא יקבל ריוורד, ועכשיו כל מה שנשאר לו זה רק לחצות לצד השני ולקבל עוד ריוורד. אז זה מפרק את הבעיה לבעיות קטנות יותר. ועכשיו הם לקחו את זה, אחרי שהם הוכיחו שזאת הבעיה, הם לקחו את זה לשלב הבא ואמרו, טוב, איך בעזרת שפה אנחנו יכולים לעשות את זה? אז אנחנו יודעים שיש לנו רשת שמקבלת את האינפוטים, את הסיגנלים מהסביבה, שזה פריימים, למה שלא נדחוף גם שפה, כן? לא רק פריים, אלא גם שפה. אז בכל נקודה, אומנם נשאר ריוורד, אבל אנחנו גם נדחוף איזושהי שפה, איזושהי הוראה בשפה טבעית. אז climb down the ladder, jump on the rope, כן? והם ראו שבאמצעות השפה, באמצעות ה-guided שפה, אנחנו מצליחים להגיע לסופר יומן אקספרט לבל, כמו שאנחנו מצפים. שאלות על זה? עוד פעם? מה השאלה? אז בדיוק כמו שהסוכן למד מה לעשות בפריימים מסוימים, שזה כאילו סטייט, איזה אקשן לקחת באיזשהו סטייט, אז עכשיו אנחנו מוסיפים לו עוד מידע, לא רק פריים, אלא גם משפטים, ממש שפה, נגיד אמבדינג של המשפטים האלו, כן? אז הוא לומד שיש קשר. כי לדר מופיע הרבה פעמים, וכאילו זה, אין פה ווקאבולרי כזה גדול. כן? כן, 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 נכון, צריך. צריך, זה איזשהו ניסוי, והייתה פה הרבה עבודה ידנית, כן? אז גם, שוב, זה ניסוי של ממש מעבדה, ניסוי מעבדה כזה, כן, אבל שאלות נכונות ובמקום. ואז הגיע שדרוג של זה, ממש לאחרונה. כן. 20, אוקיי. טוב, נראה לי שאנחנו בעצם בסדר. למה זה לא זר? יכולה? זברה? לנקס, כן. אולי צריך ללחוץ על זה. אוקיי, נראה לי שהתקדמנו, כן. אוקיי, כן. ככה, אז מקודם ראינו guided reward, ממש שתלנו reward גם באמצעות שפה, זה קצת רמאות, אבל בסדר, לא נורא, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה בלי לרמות. אז לקחו איזושהי בעיה אחרת, שקצת יותר קלה אולי, יש פה איזה grid word זה נקרא, איזשהו משחק שרואים מלמעלה, ויש פה איזשהו שחקן שיודע לזוז רק שיכול לקבל action עם רק, או לקבל החלטות או לקחת החלטות, רק ימינה ושמאלה למעלה למטה, והוא צריך לבצע איזושהי משימה, אני לא יודע לסיים את המסך או whatever, ויש הרבה סביבות שונות, וזאת הבעיה, ואנחנו יודעים שזאת בעיה יחסית קשה, אז אולי ננסה להשתמש במודלי שפה כדי לפרמל אותה. שוב, זה קשה כי אנחנו מניחים שוב שכל עולם, עד שכאילו עוברים אותו ומקבלים ריוורד, זה די ארוך, כן, כאילו... הרבה, סיקוונס מאוד ארוך של החלטות. אז אנחנו לוקחים את השפה, את הפריימים ודוחפים לרשת, אבל יש לנו גם מודלים, מודלי שפה שיודעים לתאר את מה הם רואים בפריים, כן? ואז גם את זה אנחנו נכניס לאותה רשת שמקבלת החלטות, כן? ובעצם היא מתארת לסוכן מה היא רואה, שזה די נחמד. ולא רק זה, כן, זה כאילו הוספנו לו עוד מידע מעבר לפריים, מידע גם מעניין שרשת, לא יודע, GPT-3 יצרה, וחוץ מזה אנחנו גם יכולים לתשאל את הרשת, כן, והיא תענה לנו. אז אפשר להשתמש לאקספלורציה ברשתות,
אוקיי, אז יש לנו היום רשתות שבהינתן תמונה, יודעים לייצר תיאור, קפשן, כן? וגם הפוך, בהינתן שפה יודעים לייצר, כן? כל הדיפיוז'ן וזה. לא בטוח שהם ישתמשו בדברים כל כך מורכבים פה, אבל הרעיון, האינטואיציה מאחורי זה, זה איך אנחנו משיגים עוד מידע לסוכן, כן? ה-state זה המידע שהוא מקבל, איך אנחנו מביאים לו מקסימום מידע כדי שיוכל לקבל החלטות בצורה יותר מושכלת. וזה מאוד הגיוני סך הכל, כי אם יש לנו איי רובוט ואנחנו רוצים להגיד לו איפה ללכת לנקול, דרך אגב הסרט זה איי רובוט, כן? ואנחנו רוצים להגיד לו לך נקה במטבח, אז זה הגיוני שנשתמש בשפה עבור האינטראקציה איתו. אז בואו נראה דוגמה, דוגמה קטנה, זאת דוגמה קצת, כן, נחמדה. פה פשוט במקום להשתמש באיזה אלגוריתם לוקליזיישן מאוד מורכב, קלמן פילטר וכולי, אנחנו פשוט יכולים לתשאל את הסוכן, הסוכן שלנו נמצא, זה איזשהו רכב שנמצא במבוך, כן, זה הרבה פעמים דברים מהסוג הזה, אנחנו פשוט נשאל אותו, אנחנו הקומנדם שלו, הדרייבר זה הסוכן, נשאל אותו איפה הוא, הוא יענה לנו ליד הקיר הצהוב. זה נחמד, זה עובד, וזה חוסך לנו הרבה בעיות, וזה קצת יותר מגניב, אנחנו יכולים להגיד לו בנווט. כן, אז הוא מקבל גם את התמונות, גם את הפריימים, וגם את ההוראות שלנו, ואז פולט כפרדיקציה, כן, את האקשנים שהוא יעשה, והוא יכול להגיע, כן, לך לקיר הירוק, ואומר, got it, ודרך אגב, יש גם דאטה סט, זה נקרא רובוט סלאק, ובנצ'מארק והכל. קודם כל תודה לכם לכל החוקרי NLP, אתם מאוד מאוד עוזרים לנו, ועכשיו נראה איך אנחנו יכולים לעזור ב-reinforcement, ב-reinforcement learning ל-NLP. אז נתחיל מחימור, משהו יחסית פשוט הייתי אומר, כאילו לא באמת פשוט, אבל אנחנו רוצים לחזות את הסטוק מרקט, כן? אז אנחנו, אז הרבה עבודות מוצלחות יותר, מוצלחות פחות, מקבלים המון מידע מרשתות ורשתות חברתיות וספרות ושיחה עיתונות ועניינים כאלה, ומנסים לחזות או בעזרת מודלי רגרסיה מה יהיה הערך מחר של מניה כלשהי או האם לקנות או למכור. אז למה לא להשתמש בסוכן בשביל אותה בעיה? עוד שנייה אנחנו נראה איזושהי עבודה ש מפרמל את הבעיה בצורה הזאת, יש לנו סוכן והוא יכול לקבל החלטות buy, sell או hold, המידע או הסביבה שהוא עובד בה זה או טוויטר או הסטוק מרקט, כאילו סליחה, טוויטר וסטוק מרקט, והוא מקבל חזרה טוויטים, הסטייטים שלו זה טוויטים ומחירי סטוק, והריוורד זה כמובן הרווח. אז בואו נסתכל על זה, דרך אגב זה מאמר שממש הגיע ל-ACL האחרון, עוקבים אחרי ציוצים של טסלה, אחרי אילן מאסק וכל מיני סוחרי מניות טסלה, ועל כל ציוץ כזה בעצם אנחנו מקבלים איזשהו סטייט חדש ביחד עם ערך של מניה, ואנחנו מקבלים החלטה אם האם לקנות, למכור את המניה של טסלה או לא לעשות כלום. ההנחה היא שציוצים הם מאוד אינדיקטיביים, לא יודע אם סיבתי או לא, לערך המניה. אז למשל איזשהו ברבור שחור, אילן מאסק ציין טסלה סטוק פרייס is too high, ואז המניה ירדה במלא ובמינוס 14 ביליון דולר. כן. שאלה מעולה. תלוי איזה סוחר אתה, נכון? תלוי איזה סוחר אתה, אם אתה סוכן ענק אז זה אמור להשפיע, אם לא אז פשוט יש לך בעיה יותר קלה. כן, עד כדי, כן. ומודרנה אותו סיפור שהם פרסמו בטוויטר שזה, אז המניה שלהם עלתה במלא. מה שכן נחמד פה בשיטה הזאת או באלגוריתם הזה, זה שהוא מקבל מידע time seriously והוא מאבד אותו בצורה אסינכרונית, כן? אנחנו מקבלים איזשהו sequence, לא אכפת לנו מה מרווחי זמן, אם זה
כל 10 דקות, כל 5 דקות, כל whatever, אנחנו יכולים לבצע חיזוי כל פעם שנגיע עוד מידע, וזה לא באמת מעניין אותנו, אז זה ממש נחמד. ועכשיו נגיע למשהו קצת, אנחנו מתחילים להתחמם, אז בואו נדבר על ייצור קוד. אז יש לנו איזושהי בעיה, אנחנו מקבלים ספציפיקציה, איזשהו תיאור של בעיה, אנחנו רוצים לייצר קוד, ובנוסף יש לנו גם יוניט טסטים, אוקיי? אז זאת הבעיה, ואנחנו רוצים לבנות מודל שיודע בהינתן, כן, בהינתן תיאור בעיה, לכתוב קוד, במקרה הזה זה, לא יודע, לזהות פולינדרום או דברים כאלה. אז כן, אז יש כל מיני עבודות, ויש את קופיילוט, ויש את הבניים שראיתי גם פה, נכון, יש פה אנשי את הבניים? כן, אהלן, אתם משתמשים ב-RL, או שאתם לא יכולים לחשוף? קצת, אוקיי, בסדר, ספרו לנו איך זה עובד אחר כך. אז ככה, אפשר לפרמל את הבעיה הזאת כבעיית RL, למה? אנחנו, יש לנו סוכן שמקבל איזשהו תיאור, הוא מגנרט קוד, דרך אגב בעבודה הזאת, זה עבודה של סיילספורס, כן, סיילספורס ריסרצ'. אז השתמשו במודל קוד T5, ועשו לו פיינטיונינג בעזרת סוכן RL. אז ככה, הסוכן או המודל מייצר קוד, הסביבה זה סביבת קומפיילר פלוס יוניט טסטינג, הקומפיילר כמובן שולח את הסיגנלים חזרה, האם יש שגיאות, וורנינגים וכולי, וגם הקוד שיוצר, שוב, ויוניט טסטינג אומר לנו מה הריוורד שלנו, אם כל הטסטים עברו, אנחנו בריוורד מקסימלי, ואם רק טסט אחד מתוך 100 עברו, אז אנחנו מקבלים עשירית ריוורד, וזה מגניב, והם מראים שזה מנצח את כולם, ובאמת אם תעשו את זה, אז אתם תהיו חגורה שחורה בקאגל, וזה מגניב, אבל לפי דעתי הדבר היותר מעניין פה, כשמשתמשים בסוכן, ולא יודע, אתם מה עושים. הם קצת מזכירים את זה במחקר, לפי דעתי כאילו לא יותר מדי, וזה עדיין כאילו בעיה פתוחה ששווה לעבוד עליהם. לוקחים את אותו סוכן, ועכשיו שמים אותו בסוכן שאומן, ועכשיו שמים אותו בפרודקשן, שישגיח לנו, כן, הוא ממש מתפקד כבקר, כן, ממש, הוא מפקח על הקוד, אם דחפו איזשהו קומיט דפוק לפרודקשן, הוא יודע לזהות את זה, כי הוא מאזין גם לקומפיילר וגם ליוניט טסטינג, הוא יודע שחלק מהטסטים נכשלו, אז הוא יתקן את הקוד כך שכל היוניט טסטים יעברו. שאלות? משהו? בינתיים? כמה זמן יש לנו? 10, סבבה. 10 דקות, סבבה. אוקיי, אז Web GPT, בעיניי שדרוג משמעותי של GPT 3, אז רגע אני אסביר גם למה. אז יש לנו סוכן שמקבל שאלה והוא צריך לתת תשובה והוא עושה את זה בשיטת extraction של information, כאילו שזה יחסית שבעיה קלה יותר מלייצר, כן, בצורה אבסטרקטית את הטקסט. כל הפעולות שהוא יכול לעשות זה לחפש במנוע חיפוש, לגלול מה למטה, אנחנו גם נסביר למה הוא צריך לעשות את זה בצורה אנושית, מה למטה, להעתיק, להקליק, אחורה, קדימה, ולהחזיר בסוף, כן, להחזיר בסוף את, סליחה, הוא יכול לעשות את הפעולות האלה, וכל מה שהוא רואה שזה הסטייט, זה הטקסט שמולו, כן? אז בואו נראה הדגמה של OpenAI. אוקיי, אז אנחנו נחפש, כן, אנחנו שאלנו את הסוכן שלנו, How do neural networks work? ואז הוא מחפש בגוגל, לוחץ על הלינק הראשון, גולל, הנה, הוא העתיק משהו שנראה לו חשוב, גולל עוד, מעתיק שוב, גולל שוב, מחפש, קורא, חוזר אחורה, לוחץ על משהו אחר, כל אלה זה אקשנים, כן? שוב גולל
מה, לאמן דבר כזה? לא יודע, הרבה זמן. כן, אנחנו נדבר על זה בדיוק, איך הריוורדינג זה, ואחרי שהוא העתיק את הכל, אז הוא באמת מדביק ומחזיר לנו את התשובה, עם ממש כזה פוטינג של מאיפה זה הגיע, וזה די מגניב. אז שנייה לפני שאנחנו נדבר על, על, על איך מייצרים ריוורד לזה, כי זה באמת הבעיה, באמת הדבר הקשה פה, קשה נחקר די הרבה, במחקרים מקבילים. אז ככה, אז GPT-3, למשל דווינצ'י שעכשיו קיים בפרודקשן, אומן במשך חודשים או whatever, עד נקודה מסוימת בזמן, למשל, חושב שמה שעכשיו בפרודקשן הוא עד 2020 לפני הקורונה, אז אם תשאלו אותו משהו על הקורונה, הוא לא ידע, הוא יחזיר לכם משהו על בירה או משהו על השמש או whatever. ובניגוד למודל הזה, לסוכן הזה, שלא מעניין אותו, כאילו הוא אומן מספיק טוב, ועכשיו הוא יכול לחפש מה שתיתנו לו, כי הוא יעשה את זה כמוכם. טוב יותר. אוקיי, והשאלה הנכונה והמתבקשת זה איך, מה הריוורד? אז יש פה מודל ריוורד, ובריינפורסמנט לרנינג יש תחום מגניב שנקרא behavioral cloning או inverse RL או whatever, שבו נותנים לסוכן לחכות משתמש. אז תדמיינו שאנחנו נוהגים ברכב, אנחנו סוכן שצריך לנהוג ברכב, אז למה להתחיל מאפס? בואו ניתן לו קצת, להסתכל על איך אנשים עושים את זה, איך מישהו, סוכן שכבר משוכלל כמוכם, ואז תמשיך, תעשה את הפיינטיון משם, ותעשה את האקספלורציה, ותגלה, ותעשה דברים יותר טוב, אבל אין סיבה להתחיל מאפס, אז פשוט הושיבו המון אנשים, שקיבלו שאלה ונתנו להם את אותו גוי, בגלל זה גם חשוב שהמודל זה, אלה, כן, הסוכן, אלה הפעולות שהוא יכול לעשות, פעולות שבן אדם היה עושה. אז הוא בעצם חיכה בן אדם בהתחלה ואחר כך הלך והשתכלל. ועכשיו איזושהי דוגמה מסחרית ממש מגניבה של אדפט, והמודל שלהם נקרא אקט 1. אותו דבר, רק באתר יהודי אחר, במקרה הזה, בדוגמה שאנחנו נראה, יש יוזר גולש באתר, מכניס איזשהו טקסט, הוא מחפש, לא יודע, במקרה הזה דירה ביוסטון לקנייה. כן, אז הנה זה הרובריקה שאליה מכניסים את הטקסט שלנו, והוא מחפש, כן, find me a house in Houston for four, my budget is $600,000, והוא מחפש, הוא יודע, שוב, כל הפעולות שאנחנו יכולים לעשות, וזה נראה מרשים ומדהים, אבל בגדול זה לא בעיה מאוד קשה, כן, אם תחשבו על כמות המצבים שיש פה, זה לא כזה מורכב, כן, זה לא מספר אסטרונומי כמו גו, אז זה שימושי וזה מאוד ריאליסטי. אז בעצם אנחנו אומרים שיש, כן, התומכים בגישת הסוכן, אומרים שיש פה, אנחנו על סף מהפכה, כמו Generative AI, Agentic AI קוראים לזה, בואו נראה אם זה יתפוס. ומצד שני, יש אנשים שאומרים, אוקיי, המודלים, מודלי השפה כל כך גדלים, והם כבר איכשהו מכילים בהם איזושהי יכולת לקודד סביבה, או סטייטים, אז זה די דומה, כן? אני מאוד תומך בג'ס מו שאומר שאנחנו פשוט מתקרבים אחד לשני כדי באמת להגיע ל-AGI או אפילו דברים כאילו לא כאלה שמימיים, אנחנו יכולים כן להשתמש בסוכן וזה כבר הרבה פחות מסובך. והבטחתי לכם איזשהו משהו פרקטי, אז יש המון מחקרים על בעיה מאוד מוכרת שאנחנו מאמנים מודל שפה על בעיית קלסיפיקציה של מילים, כלומר אנחנו פותרים בעיית אופטימיזציה בעזרת קרוס-אנטרופי, אז אנחנו נקרא לזה רגע מטריקה, אנחנו ממקסמים על מטריקה מסוימת ובסוף אנחנו רוצים לבחון על גלו וכל מיני בנצ'מרקים ויש מיסמץ', כן, אנחנו יכולים להגיע לאפס שגיאה אבל בסוף המודל שלנו יעזה דברים ויחזור ויהיה רפטטיבי וכל מיני דברים כאלה, אז למה לא להשתמש
בסוכן, כן, ולבחון, כאילו, אחרי שעושים אימון וזה, ועכשיו להשתמש בסוכן, והריוורד שהוא יקבל, לעשות פיינטיונינג, והריוורד שהוא יקבל זה מאיזשהו בנצ'מארק שאנחנו רוצים באמת לאפטם. אז זה עובד לא רק בשפה, זה עובד בכל בעיה, כן. בקיצור, זה עובד וזה די קל, פשוט תחפשו בגוגל, אתם תמצאו המון מחקרים, וזה בסוף רק להוסיף איזשהו לוס ולעשות פיינטיונינג, כאילו, די פשוט. יאללה, סוף, נשאר אותי. תודה. רגע, אז זאת שנייה לשאלות. ולמי שפספס, אני עדיין זמין במשרד סטודנט או אינטרנשיפ, אם אתם מחפשים. וגם זמין לפרויקט מגניב שחשבתי עליו תוך כדי בניית המצגת. אז אנחנו נבנה יחד טרול טוויטר, שמגנרי ציוצים. והריוורד זה יהיה מספר הפולוורים שלנו בכל שלב, וקומנטים זה הפידבק, ואנחנו ככה, כן, בואו ננסה להגיע למיליון פולוורים, וזה יהיה כיף ומצחיק, אז תודה. מניח ש... כן, זמן שאלות? שאלה? לא, טוב, תודה לכם. כן, יש שאלה. בעיה, כן, כאילו להיות overfitted ל-unit testing. אולי אתה יכול, שוב, לא ניסיתי את זה, כן? אתה יכול לבנות הרבה unit testing מצד אחד, ואז יהיה לך קשה לעשות overfitting אליהם. ושאלה מעניינת, שאלה מעניינת. כן, רגולריזציה כלשהי, זה ה-go-to הראשון שלי. כן. הפרקטי. אז אתה מנסה לאמן מודל שפה, אתה תנסה למזער איזושהי פונקציית לוס, שהיא לא, כאילו, נגיד ומזערת אותה ואתה מבסוט על המזעור שלך, לא בטוח שבפרקטיקה, זה ה-KPI נגיד, שהיית רוצה לאפטם. אז מה שבדרך כלל עושים בשפה, אנחנו רוצים לבדוק את המודל שלנו מול גלו ובלו וכל מיני דברים כאלה, אז אחרי שאימנת, תעשה פיינטיונינג בעזרת סוכן הראל, שינסה לאפטם גלו ובלו וכל מיני דברים כאלה. כן, כן, כן. אז אני אומר שהסופרוויז, אתה בעצם מאפטם מטריקה שלא בטוח שהיא כל כך חשובה לך. כן, כן. הם בנו איזשהו גוי, נקרא לזה, דרך אגב, זה דוגמאות מהאתר שלהם, אתם יכולים להיכנס. כן, יש, כאילו הם ימנו, כנראה שצריך לאמן על לעשות פיינטיונינג לכל אתר שרוצה, שצריך. ומה הייתה השאלה? זהו, זה לא מנוע חיפוש כמו Web GPT, זה מה שהם עשו, מה שעשו ב-Open AI. פה זה כאילו מין מנוע חיפוש לוקלי, זה לא בדיוק מנוע חיפוש, הוא יודע לעשות עוד דברים חוץ מקווירי ל... כן. אחלה, תודה לכם. שיהיה את המקבילית שהתחלתי איתה את הלינק ולמי שרוצה נשים את זה בהפסקה לא, לא משנה, אז אני אציג אותך מכאן ואני אציג את הטלפון שלי, או שמתי אותו תודה רבה למעיין, והרצאה הבאה שלנו זאת הרצאה של רעות אפל, היא דוקטורנטית בטכניון בקבוצת המחקר של רועי רייכרט, וחוקרת NLP במייקרוסופט. אז רעות, כשתשימי את המיקרופון, את מוזמנת להתחיל. זה עוד הלוק.
לא, לא, עשיתי רק מיוט. וזה נשאר אבל? שמחתי לך תמונות. כן, היה קשה לצלם מזווית שרואים גם אחד, גם את המצגת. משם זה עובד? משם הקליקר לא עובד. לא, לא, זה, תעשי משם. עשינו לנסות. אוקיי. טוב, אז היי לכולם, אני רעות. אז כמו שדנה אמרה, אני סטודנטית לדוקטורט בטכניון, מסיימת בקרוב, בקבוצת המחקר של רועי. ובשיתוף פעולה גם עם פרופסור משלטנות ופרופסור דו הערב. חוץ מזה אני חוקרת במייקרוסופט, בתחום של NLP. זהו, אז אני אתחיל. אוקיי, זה נצא לזה. אז המחקר שלי עוסק במשחקי שכנוע ובסופי שפה. תכף נדבר על מה זה משחקי שכנוע. אני אנסה היום להציג עבודה ראשונה, ואם יהיה זמן גם עוד איזה עבודה קצרה שעשינו בהמשך. זו עבודה שפורסמה בג'ר, ג'ורנל אפ-איי ריסרצ' עם שלי, עם המנחים שלי, השנה. אז קצת על, אני אתחיל בקצת מה זה משחקי שכנוע ובסופי שפה, ואז ניכנס לאיך אנחנו, מה אנחנו עושים עם זה בכלל. אז מה המוטיבציה שלנו בכלל במחקר הזה? יש הרבה מערכות שעושות איתנו אינטראקציה, בוקינג זה סתם דוגמה אחת, אינטראקציה שבעצם מנסים לשכנע אותנו לעשות איזושהי פעולה, למשל בוקינג רוצים שנבחר במלון שהם מציגים לנו, כמובן הם רוצים שגם נחזור אחר כך להשתמש במערכת ושזה לא יהיה אינטראקציה חד פעמית. זה דוגמה למשחק שכנוע שיש לנו איזשהו מומחה, מקבל החלטות, בוקינג זה המומחה, אנחנו מקבל החלטות, לכל צד יש אסטרטגיה משלו, והתקשורת פה יכולה להיות טקסטואלית, למשל בבוקינג אז יש לנו ביקורות שמציגים לנו וזאת התקשורת שלנו עם המערכת. אז לבוקינג יש הרבה דרכים לשכנע אותנו, אופציה אחת זה להציג לנו נגיד ציון שניתן למלון על ידי מבקרים קודמים, להציג לנו ציונים בכמה קטגוריות, להציג לנו ביקורות אחת, להציג כמה ביקורות, את כל זה הם עושים, אבל השאלה מה הם מציגים לנו בהתחלה. בואו נחשוב על כאילו אם אנחנו מחפשים מלון, אז בהתחלה אנחנו רואים נגיד את הפרטים של המלון וביקורת אחת, אז אם הם יכולים להציג לנו ביקורת אחת שעל בסיסה הם צריכים לשכנע אותנו, איזה ביקורת הם היו צריכים לעשות, זה תלוי באסטרטגיה שלהם ותלוי באסטרטגיה שלנו. והתחום הזה של משחקי שכנוע, זה בעצם סוג של אינטראקציה של סנדר ורסיבר, חוקרים את זה הרבה בכלכלה, בתורת המשחקים, אבל כולם מניחים שאין שפה באינטראקציה הזאת, כל מי שכאילו חוקר בכלכלה ובתורת המשחקים, לא מניח שיש שפה בתוך האינטראקציה הזאת, למרות שבפועל במציאות אנחנו יודעים שהרבה מהאינטראקציה שלנו מכילה כוללת שפה, אז בחרנו לעבוד בתחום הזה, להתעסק במשחקי שכנוע, ולהכניס לתוכם שפה ולראות מה אנחנו יכולים לעשות עם זה ומה זה ייתן. אז מוטיבציה נוספת, תחשבו על אפליקציות של עיבוד שפה, למשל גוגל טרנסלייט או לא משנה, כל אפליקציה אחרת, אז האפליקציה הזאת היא בעצם לא מניחה שאנחנו עושים את איזושהי אינטראקציה, היא אפליקציה שהיא פסיבית, היא נותנת לנו איזושהי פרדיקציה או סף טרנסליישן לאיזשהו משפט, אבל היא לא מניחה שיש איתם אינטראקציה, לעומת מערכות כמו מערכות המלצה, שמן הסתם מניחות שיש אינטראקציה, משתמשות בפידבק שלנו או בפעולות שאנחנו עושים בשביל בעצם להמשיך לאמן את המודלים שלהם. ושוב, זה עוד מוטיבציה ללמה אנחנו מנסים לעשות מערכות שהן אקטיביות ומשלבות שפה. אז מה זה משחקי שכנוע? בספציפית אנחנו עובדים על משחקי שכנוע שהם חוזרים, כי אמרנו שבוקינג רוצים שגם נחזור לאתר שלהם לסגור גם את המלון לחופשה הבאה, ולא שאחרי פעם אחת נפסיק להשתמש באתר. אז במשחקי שכנוע יש לנו... אני לא רואה את זה.
סליחה על ההפרעה. אז במשחקי שכנוע יש לנו שני שחקנים אסטרטגיים, לכל אחד יש אסטרטגיה משלו. מומחה ומקבל החלטות, למומחה יש איזשהו ידע על העולם. אז למומחה יש איזשהו ידע על העולם של מקבל ההחלטות, והוא מנסה לשכנע את מקבל ההחלטות, על ידי איזשהו סיגנל שהוא מציג לו, לבחור באיזושהי החלטה, מקבל ההחלטות מקבל את ההחלטה, ויש איזושהי תוצאה, שוב למשל בבוקינג, אז אנחנו סוגרים מלון, הולכים למלון, נהננו בין נגיד 1-10, ואנחנו קיבלנו את הפידבק הזה, אנחנו יודעים מה הבוקינג יציגו לנו, אנחנו יודעים מה הייתה התוצאה של זה, וככה חוזר חלילה. אז במקרה שלנו, הסיגנל הוא סיגנל שהוא ורבלי, ספציפית ביקורת בבוקינג, ומה עשינו כדי, מה עשינו בשביל לעשות המחקר הזה, אז לא השתמשנו בדאטה של בוקינג, עדיין אין לנו אותו, ואספנו דאטה, לקחנו שחקנים במקניקל טרק, אמרנו להם לשחק אחד מול השני, שחקן אחד הוא היה אקספרט, יש לו מידע על המלון, המידע זה השבע ביקורות שנכתבו על המלון עם הביקורות שלהם, וביקשנו ממנו לבחור ביקורת אחת שנשלח לה, שתשלח למקבל החלטות, לשחקן השני, רק הביקורת נשלחת בלי הציון, שחקן השני רואה את הביקורת ומקבל את ההחלטה אם הוא רוצה לבחור במלון או להישאר, שהוא מעדיף להישאר בבית, נניח שהוא נשאר, בחר במלון, אז הם מקבלים פידבק, אנחנו אומרים להם, הערך האמיתי של המלון היה X, יש לך 8 נקודות על זה שבחרת ללכת למלון, כי שילמת על שיהיה שלך במלון, וזה בסוף סכום הנקודות שקיבלת, כשהסוכן, האקספרט בעצם, הוא מקבל נקודה אם הדסיז'ן מקר בוחר במלון, ואחרת הוא מקבל 0. שניהם יודעים מה ה-utility function הזו, תודה? שניהם יודעים מה utility function של כל אחד מהם, וכמובן שהמטרה שלנו למקסם את הפונקציה הזאת, כשבסוף, ספציפית במקניקה, זה משפיע על כמה כסף הם יקבלו, כאילו הם יקבלו בונוס או לא יקבלו בונוס על העבודה שלהם, והם משחקים ככה 10 סיבובים, אחרי הפידבק הם מקבלים, יש להם עוד סיבוב, מלון חדש, ניסיון לשכנע. אז למה בכלל המשחק הזה הוא מיוחד בהקשר של יותר בכיוון של תורת המשחקים ואחר כך כאילו למה בעצם אי אפשר לפתור את הבעיה הזאת עם שיווי משקל ודברים שעושים לתורת המשחקים? אז דבר ראשון, המשחק שלנו הוא לא קופרטיבי, כלומר לכל אחד מהשחקנים יש בעצם פונקציה אחרת שהוא רוצה למקסם, זה לא שהם מנסים למקסם משהו ביחד, זה משחק שיש בו כמה שלבים, אז בעצם גורם לבעיה להיות יותר מסובכת מבחינת הפתרון התיאורטי שלה, וגם המידע שיש לשני הצדדים הוא לא אותו מידע, אין מידע שהוא משותף, לעומת למשל משחקי שכנוע בייסיאנים, שהם לא עושים repeated ויש להם common knowledge. עוד הבדל, זה הבדל מאוד משמעותי, זה שהמשחק שלנו לא זירו סאם. בניגוד למשחקים כמו גו, שבעצם אחד מפסיד, השני מנצח. הסכום של ה-utility שלהם בסוף המשחק, הפייאף שלהם בסוף המשחק הוא אפס. ופה זה לא ככה, כלומר האקספרט, המטרה שלו זה לא שה-decision maker רק יפסיד, אלא שהוא תמיד ייכנס למלון, ככה הוא ינצח, ככה כאילו הוא ירוויח לך הרבה נקודות. אז אין פה איזה פונקציה שאנחנו יכולים להגיד, בשביל לפתור את הבעיה, בואו נגיד לבנות את האקספרט הכי טוב, בואו נגרום לצד השני להפסיד או משהו כזה, בסוף המטרה שלך למקסם את הפי-אוף שלך, אבל כמובן שהוא תלוי בהחלטה של ה-decision maker. ועוד משהו שהוא שונה נגיד ממשחק גו, זה שהמידע הוא לא מידע, הוא לא מידע שהוא סימטרי לשני הצדדים, כלומר לאקספרט יש מידע של ה-decision maker אין, וזה חלק
מהבעיה פה לא שני הצדדים יודעים את אותו דבר, והדבר העיקרי שכאילו מבחינתנו יצאנו למחקר הזה, זה שהסיגנלים אצלנו הם שפתיים. אז כאילו אם נחשוב על הפתרון והפתרון התיאורטי שעושים בתורת המשחקים למשחקים כאלה, איך אנחנו בכלל ממדלים את הטקסט, כאילו האם להגיד שביקורת היא הציון שלה, האם זה מספיק. וברור שכאילו יש הרבה אפליקציות במציאות שמשתמשות בשפה ויכולות להתאים למודל הזה, ולכן הוא רלוונטי. ובהינתן שיש לנו דאטה של המשחק הזה, המשימה הראשונה שאנחנו רוצים לעשות זה לעשות פרדיקציה של ההחלטות של אנשים. אז במאמר הראשון התמקדנו לעשות פרדיקציה של decision maker, כלומר היינו רוצים לדעת כמה פעמים הוא ייכנס או מה הוא יעשה בכל סיבוב במשחק הזה, שזה בעצם קצת למדל את הפי-אוף של האקספרט. ולמה ניסינו גם לעשות אנליזה שהיא יותר תיאורטית מהכיוון של תורת המשחקים, עשינו את זה, אני לא אכנס פה לשיווי משקל שהצגנו, אבל בגדול זה די מאתגר, קודם כל כי זה לא איזה משחק ידוע שאנחנו יכולים להגיד, טוב, עשו ככה דברים דומים, בוא נעשה דברים דומים שהם עשו, העניין של הרפיטד הוא מאוד מקשה על אנליזות כאלה של תורת המשחקים, והדבר השני שכמו שאמרתי, יש פה שפה ומה אנחנו עושים איתה בכלל. אז בואו נשתמש במודלים של machine learning ונכניס לשם את השפה, נמודל אותה בכל מיני צורות ונצליח להגיד מה אנשים יעשו. אז רצינו במחקר הזה לשאול כמה שאלות, גם שאלות לגבי סוג הפרדיקציה וגם איך לעשות אותה. אז אמרנו שאנחנו רוצים לחזות את ההחלטות של המקבל החלטות ואנחנו יכולים לחזות מה הוא יעשה בכל צד ומה הוא יעשה סך הכל. אז הסתכלנו על היסטוריה, למשל יש לנו פה היסטוריה של שבעה סיבובים של האקספרט והדסיז'ן מייקר, הם כמובן לא מתחלפים, זה תמיד אותם שני שחקנים. נניח שזה מה שהוא עושה בשבעת הסיבובים הראשונים, עכשיו המשימה הראשונה היא להגיד מה הוא יעשה בסיבוב 8, 9 ו-10, והמשימה השנייה היא להגיד בשלושת הסיבובים האלה מה יהיה ה-choice rate שלו. כלומר, בשתיים מתוך שלוש הפעמים הוא יבחר במלון. כי למשל אם עכשיו אני הסוכן, נגיד עכשיו אני בוקינג, עשיתי כמה אינטראקציות כאלה עם היוזר שלי, ואני רוצה לדעת אם אני אציג לו את הביקורות האלה והאלה, כמה אני ארוויח. במטרה כמובן בסוף ננסה למקסם גם את הצ'ויסות, לא רק להגיד אוקיי, אני אסתכל על הסיבוב הבא ואני אראה מה הוא יעשה, אלא סך הכל כמה אני ארוויח בהמשך האינטראקציה. אז זה שתי המשימות שלנו. ובנינו מודלים שמצליחים לעשות, כאילו שעושים את שני הדברים האלה, לא משנה על לוסים שם למעלה, אבל הרעיון הוא שבעצם זה מודל LSTM או טרנספורמר, זה אותו כאילו נשווה ביניהם. אנחנו מייצגים כל סיבוב על ידי אינפורמציה שתכף נדבר מה האינפורמציה, אז כל סיבוב מיוצג על ידי איזושהי אינפורמציה, כשהסיבובים ההיסטוריים, כי אמרנו שיש לנו היסטוריה ואנחנו רוצים לדעת מה הוא יעשה בהמשך, אז הסיבובים ההיסטוריים אנחנו מייצגים אותם בצורה אחת והסיבובים העתידיים בצורה אחרת, כי מן הסתם אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים מה יהיו ההחלטות שלו בעבר, אבל אנחנו לא יודעים מה הם יהיו בעתיד. ואז אותו מודל בעצם יכול גם לעשות את הפרדיקציה לכל סיבוב, גם לעשות מאיזושהי שכבת attention ושכבה ליניארית יכול לחזות את ה-choice rate, והוא יכול לחזות גם את שניהם ביחד. ואז בעצם יש לוס למודל שעושה פרדיקציה לפי סיבוב, ויש לוס של המודל שעושה פרדיקציה ל-choice rate, ויש לוס שבעצם משקלל את שלושתם, הוא גם לוקח את המודל שחוזה את שני הדברים, הוא גם חוזה את ההחלטה בכל סיבוב, הוא גם חוזה את ה-choice rate, וגם יש לו איזשהו לוס שבעצם משקלל את זה שאנחנו רוצים אם הפרדיקציה שלו עבור שלושת הסיבובים היא אמורה להיות דומה לפרדיקציה שלו, כאילו הממוצע של הפרדיקציה שהוא עשה לפי שלושת הסיבובים אמורה להיות דומה לפרדיקציה שהוא נותן לצ'ויס רייט, נכון? כאילו הוא אמור להתכתב, שני הדברים האלה אמורים להתכתב. אז ושוב, הטרנספורמר מבוסס על אותו דבר כשיש לו LSTM, ובעצם ניסינו להבין איך אנחנו הולכים לייצא כל סיבוב כזה.
אז לסיבובים ההיסטוריים אנחנו יכולים גם להשתמש, אנחנו יכולים להשתמש גם בהתנהגות של האנשים, למשל מה הייתה הבחירה שלהם, האם הם הרוויחו, הפסידו, האם הם יכלו להרוויח, נגיד והם היו בוחרים במלון, הם היו יכולים להרוויח נקודות, כי תחשבו עלינו בתור אנשים, אם היינו לוקחים איזושהי החלטה ובדיעבד אנחנו מבינים שהפסדנו, בדיעבד אנחנו מבינים שאם היינו בוחרים בהחלטה השנייה יכולנו להרוויח יותר, אז זה משפיע על החלטות שלנו בהמשך. וכמובן אנחנו רוצים בכל סיבוב, גם בעבר וגם בעתיד, אנחנו רוצים באיזושהי צורה למדל את הטקסט. אז טוב, נפסיק לעבוד. כן, בטח. נכון, אם אתה בוחר להישאר בבית, אז מן הסתם אתה לא מרוויח, לא מפסיד. אם בחרת ללכת למלון, אז יש איזשהו ערך של המלון, שאנחנו מגרילים אותו מתוך הציונים שהוצגו לאקספרט, וזה נע בין 2 ל-10, ויש לך איזשהו, יש לך עלות על זה שהלכת למלון שהיא 8. אז בעצם אם הלכת למלון, אתה יכול להפסיד בין, כאילו בין מינוס 6 ל-0, ואתה יכול להרוויח עד 2 נקודות. זה בהנחה שאנשים, כאילו קודם כל זה בהנחה שאנשים הבינו מה עומד מאחורי הריוויו, וזה גם בהנחה שאנשים ילכו רק לריוויו שהוא טוב, וכאילו גם תחשוב על עצמך בתור בן אדם, האם אתה תקרא ריוויו ואתה תגיד זה 8.3, לא זה 7.9, כאילו ההבדל הזה הוא בין להרוויח או להפסיד. אז כאילו ניסינו, כאילו גם ניסינו מודלים שלוקחים review ומנסים לחזות את ההחלטה, הם סבבה, הם מצליחים די טוב, וגם נתנו נגיד, נתנו איזה 30 ביקורות לעשרה אנשים, והערך שהם נתנו לביקורת היה מאוד, כאילו השנות הייתה מאוד גדולה. אז כאילו ההנחה שאנשים קוראים ביקורת ואומרים זה טוב או זה לא טוב, וגם הפער בין כאילו ביקורות שהן כזה בתפר היא הנחה אולי שגויה. ואם תרצו לשתף במחקר אז בסוף אני אתן לכם משחק שתוכלו לשחק. אחלה. אז אמרנו שאנחנו יכולים להציג את ההתנהגות של אנשים על ידי ההחלטות ומה קרה וכולי, ובחרנו שתי אופציות בשביל לייצג את הטקסטים. אז אופציה אחת זה להשתמש ב-Handcrafted Features שבנינו, בעצם מתוך הביקורות שיש לנו אנחנו מוצאים רשימה של פיצ'רים, והאופציה השנייה להשתמש בברט, לראות, לקחת את האמבדינג שלו ולהכניס את זה למודל בתור הייצוג של הטקסט. אז ה-Handcrafted Features, בנינו רשימה של בערך 40 פיצ'רים, שבהינתן ביקורת שיש לך תמיד חלק חיובי וחלק שלילי, ככה ביקורות בבוקינג מובנות, לא יודעת, לפעמים גם אין חלק אחד, אבל בגדול יש חלק חיובי וחלק שלילי. אנחנו רוצים להציג כל אחד מהחלקים, למשל מה הנושאים שדיברו, נגיד לביקורת הזאת, אז דיברו פה על הצוות, דיברו על החדר, דיברו על זה שיש רעש, האורך של הביקורת אולי משפיע, אם נגיד החלק חיובי מאוד ארוך והחלק השלילי קצר, יכול להיות שרק אנשים מסתכלים על האורך והנה אנחנו יודעים אם זה מלון טוב או לא. כל מיני מילים כמו very helpful, friendly, ולמשל בוא נסתכל על הביקורת הזאת שהיא אותה ביקורת בדיוק, רק שבסוף מישהו היה רושם I will definitely visit again. אז זה לגמרי, כאילו אני חושבת על זה בתור יוזרית, אם הייתי רואה ביקורת כזאת זה כנראה משכנע אותי יותר מאשר אם המשפט הזה לא היה מופיע. אז זה עוד פיצ'ר שגם הוא חלק מהרשימה שלנו. והאופציה השנייה היא לקחת את האמבדינג שברט נותן לתוכן של ה-CLS ולהשתמש בו בתור הייצוג של הביקורת. כן, זה היה לפני 4 שנים שהתחלנו את ה... כן. כאילו זה פורסם לי השנה, אבל התחלנו לעבוד על לפני איזה 4 שנים. אז אמרנו שאנחנו מייצגים את הסיבובים
של ההיסטוריה, ואנחנו מציעים בסיבובים של העתיד, ויש לנו עכשיו מודל, וזה מה שהוא עושה. כאילו דיברנו על מה הוא עושה, וזה הייצוג שלו. עכשיו, כאילו שמנו, חשבנו על כמה בייסלנים שאנחנו יכולים לתת, יש לנו מודל שעושה פרדיקציה לכל סיבוב, ויש לנו מודל שעושה פרדיקציה של ה-choice rate, אז נניח לקחת עבור ה-choice rate להגיד, מה הממוצע או מה החציון, יכול להיות בייסלן די טוב, כי תכלס רוב האנשים עושים מה שרוב האנשים עושים, כאילו מה שהממוצע של האוכלוסייה עושה, או להגיד שאם בדרך כלל אנשים ב-77% בערך מהסיבובים אנשים בחרו להיכנס כאילו ככה את המלון, אז זה יכול להיות פרדיקציה כזה בייסלן מאוד פשוט לעשות. ובדקנו את המודלים שלנו, גם המודלים של choice rate, בדקנו אותם על ידי RMSE, וגם עשינו איזושהי אנליזה של בין אנליסיס, שלקחנו את הפרדיקציה של המודל, בסוף זה איזשהו מספר רציף, חילקנו את זה לארבעה בינים, ועשינו על זה, בדקנו את ה-F1 של זה, כי בעצם הרעיון של המדד הזה אומר שיכול להיות שאיזשהו מודל לרוב האנשים נותן משהו ש... די קרוב למה שהם אומרים, אבל הוא בעצם לא מצליח לקצוות של האוכלוסייה. כאילו אנשים שלא נכנסים בכלל, הוא לא יצליח בכלל. אז זה רעיון של המדד הזה, ועבור הפרדיקציה של, לפי סיבוב, בדקנו את האקירוסים, את ה-F1, והתוצאות מראות שהמודלים של ה-LSTM מצליחים טוב יותר גם מהבייסלנים שלנו, וגם מהמודלים של הטרנספורמרים. אני מניחה שזה כי לא היה מספיק דאטה, בסוף כאילו זה דאטה שדי יקר לאסוף, אז הדאטה שלנו מוגבל, והמודלים האלה כנראה כאילו צריכים הרבה יותר דאטה בשביל זה, או סיבה אחרת, אבל זאת ההנחה שלי. וגם בעצם אנחנו רואים שאם אנחנו מסתכלים, זה המודלים שחוזים פר סיבוב, אז אנחנו רואים שלמשל, למשל הבייסלן שאומר מה שרוב האנשים עשו זה מה שנגיד, אז אחלה, הוא טוב בשביל לחזות את הקלאס של המלון, אבל הוא ממש לא טוב מן הסתם לחזות את הקלאס השני, והמודל שלנו מצליח פחות טוב לקלאס השני, אבל יותר טוב משאר המודלים. והתוצאות של ה-choice rate מראות שהבייסלן שאומר את הממוצע והחציון, כמו שאמרתי, הם די טובים, כאילו מאוד טובים ב-RMSE לעומת המודל שלנו. שוב, ה-LSTM נתן פה תוצאות יותר טובות, אבל מן הסתם הם פחות טובים באנליזה של הבינים, ובאמת רוב האוכלוסייה עושה מה שהממוצע עושה, ולכן אם מסתכלים על המדד הזה, אז בייסלן כזה שאומרת הממוצע מצליח, אבל הוא לא מצליח לחזות את הקצוות. כלומר, אם מסתכלים על הבינים הקיצוניים, הבין השלישי הוא הרוב, בגלל שזה, כאילו רוב האנשים אמרו בערך ב-70% מהמקרים הם בחרו במלון, אז עבור שאר קלאסים הוא ממש, ממש ממש לא מצליח. ועוד אנליזה מעניינת, אם נסתכל על הירוקים, זה כל המודלים שהשתמשו בפיצ'רים העידניים שלנו, לעומת הסגול שהוא רק ברט, סליחה, העברות שהוא רק ברט והסגול שהוא השילוב של שניהם, אז אנחנו רואים שהפיצ'רים שלנו באמת הצליחו לתת הוצאות טובות, כי יכול להיות שהם תופסים דברים שברט לא מצליח לתפוס, יכול להיות שמודלים של היום שהם טובים יותר יעשו טוב, כאילו גם יותר טוב פה, אבל זה בעצם כאילו... זה משהו מעניין שראינו שלא חשבנו שאלה יהיו התוצאות, אבל זה התוצאות. ועוד יתרון של להשתמש בפיצ'רים כאלה, שאפשר להסביר את המודלים באמצעותם. אז השתמשנו בהם בשביל להסביר את המודל, כי רצינו לדעת לא רק מה אנשים עושים, אלא למה הם עושים את הדברים האלה, או כאילו בעצם איזה פיצ'רים יכולים להסביר את ההחלטות של המודל. והצענו איזושהי שיטה להסביר את המודלים, מודלי ה-LSTM שלנו, באמצעות הפיצ'רים, אז נתנו למודל פשוט לחזות רק את הבינתן ביקורת, מה ההסתברות שאנשים יבחרו במלון אם הם ראו את הביקורת הזאת,
השתמשנו בשף, כאילו, וכמובן כל ביקורת יוצגה על ידי הפיצ'רים האלה, השתמשנו בשף בשביל לדרג את הפיצ'רים ולהגיד לנו מי הפיצ'ר יותר טוב, ואז לקחנו מודל BERT, אימנו אותו לחזות גם את המשימת MLM המקורית שהוא התאמן עליה, וגם לחזות כל אחד מהפיצ'רים שדורגו גבוה על ידי שף, ואז בעצם השתמשנו במודל BERT המאומן הזה, בשביל לעשות, לחזות את אותה משימה ש, את אותה משימה שרצינו מלכתחילה, ורצינו לראות האם זה שפר את התוצאות. אז הקו הכחול למעלה זה להשתמש רק בברט, הקו הכחול השני למטה, כן, זה גם כחול, זה להשתמש רק בפיצ'רים העדניים כמו שראינו בהתחלה, וכל אחד משלושת הקווים האלה הם בעצם מודל, כאילו להשתמש בברט שיתאמן בין על לחזות אחד עד ארבעה מהפיצ'רים שלנו, כשהקו הסגול זה מודל שרק יתאמן על משימת ה-MLM, אז אנחנו כבר רואים שזה מצמצם די הרבה מהפער אם אנחנו נותנים לו למודל BERT pre-trend להתאמן עוד על משימת MLM על דאטה של ביקורות, והירוק זה סתם בחרנו מתוך הפיצ'רים, ארבעה פיצ'רים ונתנו לברט להתאמן עליהם, והתחלת זה הפיצ'רים שדורגו גבוה על ידי שאר. אז בעצם אנחנו רואים שגם אנחנו, כאילו גם כנראה אנחנו יכולים להסביר את, את ההחלטות של המודל, ולמה הוא עושה כל, כאילו את ההחלטות שלו, וגם אנחנו יכולים לשפר את התוצאות על ידי זה ש, על ידי זה שנאמן אותו לחזות את, את הפיצ'רים האלה. עכשיו, למה, כאילו עדיין עם פיצ'רים מדענים אנחנו מגיעים לתוצאות טובות יותר, אבל בתכלס זה די יקר לתייג ביקורות, כי יש חלק מהפיצ'רים האוטומטיים, אבל היו גם חלק מהפיצ'רים שתויגו עדנית, ואם עכשיו יהיה לנו הרבה ביקורות, אז זה מן הסתם פחות אפשרי, ובעצם השיטה הזאת יכולה גם לעזור לשפר את התוצאות, וגם להשתמש, וגם להשתמש בפיצ'רים העדניים ביחד. את הפיצ'רים שאנחנו רוצים, הפיצ'רים מדניים. נכון, אז אמרתי שחלק מהפיצ'רים, יש לנו 42 פיצ'רים, וחלקם בנינו מודל שמוציא אותם, ויש כאלה שלא הצלחנו, שזה לא מספיק. אז כאילו עדיין, יש איזושהי עבודה ידנית פה. דנה, כמה זמן נשאר לי? מה זה? אוקיי, טוב. אז אני אספר בקצרה על עוד, עבודה, עבודת המשך, שפורסמה בטאקל, והצגנו אותה ב-ACL. שנה שעברה זה עבודה משותפת עם מאיה, שהייתה מסטרנטית של רועי, וגיא, שפה איפשהו, שהיה דוקטורנט של רועי. ובעבודה הזאת בעצם השתמשנו במה שלמדנו בעבודה הראשונה ובמודלים שאימנו כדי לבנות אקספרט. אז מה המטרה שלנו? לבנות איזשהו סוכן כזה אוטומטי, שהמטרה שלו זה לשחק במשחק ולמקסם את הרווח שלו. כמובן שאנחנו יכולים לבנות מודל, כאילו גם אייג'נטים כאלה שלא מקסמים את הרווח של אייל, למשל שמקסמים את הרווח של ה-decision maker, אבל זה מה שהאייג'נט הזה עשה. ומה שעשינו זה השתמשנו במודלים שאימנו, שאימנו לפני, ושילבנו עם זה עם, עם MCTS, מונטה קרלו ריסרצ', ויש לנו את המונטה קרלו ריסרצ' ויש לנו שני מודלים. הראשון חוזה את ההחלטות של ה-decision maker, בעצם בהינתן סדרה של, של סיבובים הוא אומר מה ה-decision maker יעשה בכל סיבוב, כמו שראינו קודם, והשני בעצם ה-value model הוא, חוזה את ה-payoff של, של ה-agent. אז איך אנחנו משלבים את זה? אז ה-NCTS זה, זה בעצם אלגוריתם חיפוש כזה יוריסטי שעושה, מנסה לעשות balancing בין exploration exploitation, דיברנו על זה קצת קודם, והוא בעצם מייצר עץ
שכבה אחרי שכבה. אז בשלב של הסלקשן הוא מגיע לצומת שממנה הוא מתחיל, והוא בוחר צומת אחת, בוחר בעצם לאן להתרחב, שכל נוט כזה הוא בעצם מיוצג על ידי ההיסטוריה וביקורת מסוימת. אז זה לא יהיה פה שלושה נודים, אלא שבעה נודים אפשריים, כי יש לו שלוש ביקורות שמתוכם הוא צריך לבחור. משלב האקספנשן הוא פותח נוד חדש, והוא עושה את זה, בעצם אנחנו מאתחלים את הנוד על ידי שני המודלים, ה-value model וה-decision, ה-DM model, שה-DM model בעצם אומר לו, אם פתחתי עכשיו נוד, אז הנוד הזה אומר שיש לי היסטוריה של מה שקרה עכשיו, וביקורת מסוימת שהייתי רוצה להציג ל-decision maker, בהינתן כל הדברים האלה מה ה-decision maker יעשה, ובהינתן מה ה-decision maker יעשה, ומה יכול להיות ההיסטוריה, אז כמה אני ארוויח עבור הנוד הזה. אחר כך בשלב הסימולציה הוא גם משתמש ב-DM model, הוא בעצם עושה סימולציה של המשחק, הוא אומר, אם אני אפתח את הנוד הזה, יציג את הביקורת הזאת, זה מה שה-decision maker יעשה, וכך הלאה עד שהוא מגיע או לסוף או שנגמר לו הזמן, ובבק פרופוגיישן הוא בעצם מעדכן את עצמו, והוא עושה את זה ככה, ממשיך עד שאנחנו עוצרים אותו, כאילו אנחנו נתנו לו דקה וחצי לעשות אקספנשן כזה, כל סיבוב כזה, וזה בעצם הסוכן שלנו אוטומטי. אז שני המודלים, כמו שאמרתם, השתמשנו ב-LSTM, שנתת את התוצאות הכי טובות, יש לו מייצג שוב כל סיבוב על ידי איזשהם פיצ'רים סטטיסטיים, התנהגותיים, ועל ידי הפיצ'רים הטקסטואליים, שיכולים להיות או עם BERT שמתאמה תוך כדי, או עם הפיצ'רים, ה-Handcrafted Features שהשתמשנו בהם. ואז נתקלנו בבעיה של איך בכלל, כאילו עושים אבלואציה לדבר כזה, אז שתי שיטות שעושים בתחומי האלה, שכאילו בודקים סוכנים עד כמה הם טובים, אז שיטה אחת זה לעשות סימולציות. אז נתנו לו לשחק מול 1,000 שחקנים שסימלצנו את המשחקים נגדם, כשהשחקן מבוסס בעצם על המודל decision maker שלנו, שאומר בעצם כאילו הוא משחק האג'נט שלנו מול המודל decision maker, והם ככה משחקים 10 סיבובים. בנינו כמה סוגים של decision makerים, כאלה שהם יותר מתפשרים, כאלה שהם יותר קשים, בהתאם כאילו להסתברות שהמודל נותן מה הם יבחרו. אז זה די זול ואנחנו יכולים לעשות את זה, כאילו יכולים לעשות כמה סימולציות שאנחנו רוצים, לעומת לעשות אבלואציה מול אנשים, אז אנחנו צריכים לשלם לאנשים ששחקו, גם פה עשינו את זה במקניקל טרק, אז אנחנו נתנו לאנשים לשחק מול הבוט שלנו, סך הכל מול 100 שחקנים, 100 decision makers, גם הבוט שלנו וגם עוד בוט נוסף שבסימולציות הגיע לתוצאות טובות. אז אמנם אנחנו יכולים לעשות, יכולים כאילו, יש לנו מגוון של decision makers והם אמיתיים, אבל מן הסתם זה יקר, ולכן אנחנו עושים פחות סימולציות כאלה אמיתיות, אבל זה נותן לנו איזושהי אינפורמציה משלימה על המודל, על הסוכן הזה. אז בסימולציות הסוכן שלנו הגיע לתוצאות די טובות, למעלה אתם רואים את המודל מול ה-decision makers השונים, ובממוצע הוא הצליח טוב יותר מזה איזשהם כמה בייסלנים שבחרנו להשתמש בהם, ובסימולציה, אז המודל של ה-highest, שפה אתם רואים שהמודל הזה, השיג תוצאות הכי טובות, ומה שהוא עושה הוא בעצם, בהינתן שיש לו 7 ביקורות והציונים, הוא בוחר להציג את הביקורת עם הציון הכי גבוה. אז להפתעתנו, אנשים גם שמשקרים להם הולכים, זורמים עם השקר, והוא השיג תוצאות טובות יותר באופן כללי מאשר הסוכן שלנו, אבל כן אנחנו רואים שבגרפים האלה אנחנו רואים ש... אני אסביר אותם כי הם סתם מסובכים, אבל אני אסביר שבעצם אנחנו הצלחנו לשכנע אנשים לבחור במלון, גם כשהביקורות לא כל כך טובות,
וגם שהמלונות קצת פחות טובים, וככה הצלחנו לנחסם את הרווח, אבל בגלל שיש הרבה מלונות יחסית טובים בדאטה שאנחנו בחרנו להשתמש בו, אז בסך הכל הסוכן הזה שאומר תמיד את הציון הכי גבוה, מצליח יותר טוב. וזהו, ואם אתם רוצים לתרום למחקר שלנו, אז יש לנו משחק שנקרא Travel or Trouble, יש בו 6 סוכנים, לכל סוכן יש אסטרטגיה אחרת, והמטרה שלכם זה להצליח לנצח, על ידי זה שתבינו מה האסטרטגיה, או פשוט תצליחו להבין לאיזה ביקורת, כאילו באיזה ביקורת כדאי לכם לבחור במלון ומתי לא. כל, כאילו תצטרכו לעבור כזה שלבים, כל סוכן הוא שלב, צריכו לנצח שלב אחד בשביל לעבור לשלב השני. ועם הדאטה הזה אנחנו הולכים לעשות כמה מחקרים עתידיים, לפתור כל מיני בעיות של בהינתן דאטה של שחקנים על, על בוטים כאלה, על אג'נטים מסוימים, אנחנו רוצים לדעת מה שחקנים אחרים יעשו מול סוכנים אחרים, אנחנו רוצים, אנחנו רוצים להצליח לג'נרט ביקורות, וכי כרגע הסוכנים שלנו רק בוחרים מתוך סט של ביקורות שיש להם, אז אחת המשימות שאנחנו עובדים עליה זה להצליח לייצר ביקורות שהן בעצם קודם כל מסכמות באיזושהי צורה את הביקורות שיש לנו. מה זה? לא בטוח, בגלל ש... אז זה קודם כל שהם יסכמו, והדבר השני שאנחנו רוצים זה שהם יהיו תלויות באסטרטגיה של הסוכן. לא כל הסוכנים פה מנסים למקסם את הרווח של עצמם. אז המשימה השנייה היא לנצליח לג'נרט טקסטים שמותאמים לאסטרטגיה של הסוכן, וגם אם נצליח לייצר טקסטים שהם גם מותאמים לאסטרטגיה של הסוכן וגם מותאמים ליוזר שמשחק איתנו, אז בכלל יהיה נהדר, וזאת אחת המשימות שאנחנו נבנים עליה. וזהו, תודה. יש עוד שאלות למישהו? אז אנחנו נעשה ממש כמה דקות של החלטה התרעננות חוזר מבקרית. יש פה גם חושים שאתם יכולים לעשות?
מרוכב של בעניין, ונבין, נבין, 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 נעשה את התורת המדעה של בעניין, חבר'ה, חברים, בואו נחזור לשבת. אנחנו לא יכולים להתחיל כשאתם עומדים לאחור ומדברים כמו שמגיעים. טוב, זה פעם ראשונה שאני מותר לי להשתמש בגון. שומעים אותי? לא שומעים? טוב, שומעים. אני גם שומע את עצמי. אז זה פעם ראשונה שמותר לי להשתמש בגון, וזה אירוע מאוד חגיגי. בוכן, שמרנו קליקר לעצמנו, כי אנחנו המארגנים, אז אפשר לעבוד מרחוק. אז קודם כל, תודה רבה שנשארתם להרצאה האחרונה בסשן, קודם שכבר מאוחר, אז תודה. אני אייל בן דוד ונדב עובד, נציג לכם עכשיו איך אנחנו בגונג מוציאים אקשן אייטמס משיחות של אנשי מכירות ולקוחות, אוקיי? עכשיו, בעצם אנחנו נקשור את כל הפיצ'ר האהוב הזה בגונג להתקדמות המחקר ב-NLP בשנים האחרונות, ונראה איך ההתקדמות במחקר משולבת בפיתוח הפתרון שאנחנו מציעים. אוקיי, אז אנחנו נראה כמה דורות של פתרון, אוקיי? ובגלל שיש כמה דורות של פתרון, יש גם די הרבה אנשים שעבדו על הפתרון הזה. רובם נמצאים פה בחדר, אז אפשר להביך אותם. אז יש את ענבל, חורב שעומדת. היא ותיקה, היא אחראית על הדור הראשון. יש לנו את אלון ואת אורטל. אורטל פה? אז הם אחראים על הדור השני. אני גם מגלה לכם כמה דורות יש פה בינתיים. דור שלישי, גיא רוטמן. גיא רוטמן? כן, הוא לא ברח עדיין. ולמזלכם, רק אני ונדב נציג, לא אלינו את כולם, בכל זאת לחסוך לכם. אוקיי? אז בואו נתחיל. אוקיי. אז מהו עולמם של אנשי המכירות, בסדר? אנשי מכירות יש להם די הרבה משימות, מסתבר, ודי הרבה לקוחות, וחלק מהמשימות שלהם גם משתחזרים על פני לקוחות שונים, והם רוצים בסוף לסגור כמה שיותר עסקאות עבור החברה שלהם. ובשביל זה הם בין היתר צריכים לתחזק תקשורת עם כל אחד מהלקוחות בפלטפורמות השונות הקיימות היום. הם צריכים לקבוע פגישות, לקבוע פולו-אפ לפגישות, לזהות בעצם איזה לקוחות יש להם יותר פוטנציאל ובעצם ככה לדרג אותם, לתת איזשהו חיזוי כל הזמן באיזה סטייט נמצאת העסקה עם הלקוח, בעצם כדי לוודא שהם עומדים ביעדים שלהם, אוקיי? אז איך גונג יכולה להיכנס לכל הסיפור הזה ולעזור לאיש המכירות שיש לו די הרבה בלגן על הראש? אז גונג עובדת בשלושה מישורים. דבר ראשון, לרכז. אוקיי, אנחנו רוצים לרכז את כל הדאטה ששייך לעסקה. אם זה אומר שיחות, אוקיי? שיחות שיש עם הלקוח, זה מדובר בפלטפורמות שונות, אימיילים, טלפונים, הודעות סלק, פגישות זום, הכל אנחנו רוצים לרכז במקום אחד. בנוסף, אנשי מכירה מתחזקים מה שנקרא למשל CRM, אוקיי? זה מאגר מידע די גדול שהם עובדים די קשה כדי לתחזק אותו, אז גם את זה אפשר להכניס לתוך גון. ברגע שריכזנו את כל הדאטה הזה ואת כל המידע הזה על הלקוח, עכשיו אנחנו יכולים להתחיל לעשות אנליזות על הדאטה, אוקיי? ברמת השיחה אנחנו יכולים להציג את השיחה בצורה נוחה,
אנחנו יכולים לרכז דברים מהרבה שיחות ומהרבה עסקאות, אוקיי? להנגיש אותם ללקוח, שהוא יוכל לעשות את האנליזות שלו, ואנחנו גם נספק לו את האנליזות שלנו, אוקיי? בסוף אנחנו רוצים לייצר לו גם אינסייט, אוקיי? להשפיע על איך שהוא מתנהל בעסקה, לעזור לו לדלבר את העסקה, לעזור ברמת קבוצת עסקאות, ברמת בניית אסטרטגיה של קבוצה או חברה, ובתקווה גם להשפיע על השוק כולו. אוקיי, אז לא עוד לעבור על שיחה שלמה של שעה, לשמוע אותה מחדש כדי להבין מה היה בה. גון כבר היום יודעת ברמת השיחה להכניס את הלקוח, ישר אחרי השיחה בעצם יכול להיכנס לשיחה, ולטייל בה ולנווט בה בצורה יעילה, אוקיי? אם אנחנו מסמנים איפה דיבר כל אחד, או כמה זמן כל אחד דיבר, על מה דיברו בפגישה, אוקיי? מתי התחלתי להציג את המצגת, נכון? דברים שכשאני חוזר לשיחה יהיה לי נוח לגעת בהם. אז בנוסף, כמו שאמרתי, בנוסף להצגת דברים על השיחה עצמה, אנחנו גם אוספים דאטה ברמה של כמה עסקאות ושל עסקאות בודדות. אוקיי, לבסוף גונג מעוניינת וכבר היום מטפלת בהרבה לקוחות בינלאומיים, אז כל דבר שנרצה לעשות, אנחנו נרצה לעשות את זה על שפות מרובות. אוקיי, אז אתם עכשיו איש המכירות, אוקיי? ואתם בשיחה עם איזשהו לקוח פוטנציאלי. ותוך כדי אתם בעצם רושמים כל מיני הערות, אוקיי? בין היתר אתם רושמים את האקשן אייטמס שלכם. מה זה? בעצם מה המשימות שאתם רוצים לעשות אחרי הפגישה, אוקיי? כלומר, בעקבות הפגישה הצהרתם שתעשו משהו, וזה מה שאתם רוצים לתעד. עכשיו, אתם רושמים די הרבה, זה יכול להיות קצת מתסכל, זה יכול להיות מעייף, זה יכול להסיח אתכם מהמטרה האמיתית שלכם. מה המטרה האמיתית? בסוף להקשיב ללקוח, לדבר איתו, להבין מה הוא צריך, להביא אותו כדי שירצה לקנות את המוצר שלכם. אוקיי? בנוסף, אתם גם פוגעים תוך כדי במשימה שאותה אתם רוצים לעשות, המשימה הצדדית, שזה לרשום את האקשן אייטמס האלה, וכשתחזרו לשיחה בדיעבד, אתם תראו פתאום שקשקשתי פה איזה משהו, לא ברור לי בכלל מה התכוונתי, או ששכחתי חלק מהדברים, אני זוכר שאמרתי משהו וזה לא נמצא כאן. אבל דאגה, אנחנו פה בשבילכם. אז בעצם כבר היום גונג מציעה מודל שמוציא אוטומטית אקשן אייטמס משיחות. אז זה אומר שבהינתן שיחה, אנחנו יכולים למרקר טקסטים שבהם הופיעו אקשן אייטמס, יכולים ליצור איזשהו ליסט, איזושהי רשימה, שמכילה את כל האקשן אייטמס שיצאו מהשיחה. אפילו אפשר להזיז את היוזר, לעודד אותו ולהציע לו לבצע כבר חלק מהפעולות האלה, ומי יודע בעתיד, אולי גם לבצע חלק מהפעולות עבור היוזר, כי אם אנחנו כבר מבינים מה המשימות שלו, אז למה שלא נבצע אותן? כן? כן, לא, אז אנחנו רוצים שמישהו יצהיר שהוא הולך לעשות את הפעולה. כן. על שיחות עם הרבה דוברים. נשאל אם אנחנו עושים את זה רק על שני דוברים, אז לא. אז איך זה נראה? איך זה נראה בשיחות? מה זה אקשן אייטם? אוקיי? אז בן אדם באמת צריך להצהיר שהוא הולך לעשות איזושהי פעולה אחרי השיחה. אוקיי? כפי שאתם רואים, הדאטה הוא... כלומר, אתם אנשי NLP, אז הדאטה הוא לא נראה כל כך נקי, נכון? אז למה זה? קודם כל אנחנו מתעסקים עם דאטה של שיחות בין בני אדם. יש הרבה הפוגות, הרבה שינויי קונטקסט, אוקיי? הרבה הפרעות. דבר שני, את התמלולים אנחנו מקבלים מ-ASR. אז ה-ASR שלנו מעולים, אבל לא הכל מושלם. אוקיי? יש עוד מקום להשתפר. לא הרבה, רק קצת, אבל יש. אז לפני שאנחנו בכלל מפעילים את המודלים, שאני יודע שכולכם הייתם הולכים להפעיל אותם, אנחנו צריכים קצת לנקות את הדאטה. אוקיי? המודלים שלנו out of the box לא יעבדו כאן. אוקיי, אז דבר נוסף שאנחנו רוצים לעשות זה להגדיר במפורש מה המשימה שלנו. אוקיי, אמרנו, action items יש בשיחות, אבל מה אנחנו רוצים למצוא? אז כמו ששאלו פה, אנחנו רוצים למצוא action items כאלה שבן אדם אמר בשיחה שהוא הולך לעשות, הוא הצהיר שהוא הולך לעשות, לא משהו נרמז, אוקיי?
ועבור כל מופע כזה שמישהו הצעיר שהוא הולך לעשות משהו אחרי השיחה, אנחנו רוצים לסמן איפה הוא אומר את מה שהוא יעשה. בסדר? וככה זה מה שבסוף אנחנו אמורים לקבל. משיחה ארוכה של איזה שעה, שעתיים, שלוש, רשימה של action items, בתקווה ברורים, נכון? זה המטרה שלנו. אז בואו נצא לדרך. סבבה. אז כמו שאמרנו, אנחנו נראה פה כמה דורות, אנחנו מתחילים מהדור הראשון. שימו לב לציר הזמן, אנחנו איפשהו בשנת 2017, בעתיד הקרוב הולכים לצאת די הרבה מודלים מאוד מבטיחים ב-NLP, אבל אנחנו עדיין לא שם. אז באמת, הדור הראשון שלנו, הוא נותן איזשהו פתרון ברמת חוקים ידניים, אוקיי? ובעצם המשימה, אנחנו מחלקים אותה לשני שלבים. שלב ראשון, אנחנו רוצים לעשות extraction ולזהות פרגמנטים שהם יכולים להיות action items, אוקיי? לזהות קטעי טקסט שאולי הם action items. בסדר? ואיך עושים את זה? חוקים. אז אני אתן פה הדגמה של חוק אחד, כי באמת יש רשימה די גדולה של חוקים. יש פה עבודה הנדסית קשה, אבל בואו נעבור על החוק. אז בעצם אנחנו מתחילים מלחפש איזשהו ורב, פועל במשפט. לוורב יש את האובייקט שלו, את האובייקט שאליו הוא משתייר, ויש את הנושא. בהינתן שיש לי את השלישייה הזאת, אני יכול לסמן גבולות לפרגמנט שהוא אולי action item. בסדר? אז שימו לב, מהשיחה הזאת אני מסמן שני קטעים, בסדר? לפי החוק הזה. קטע אחד הוא באמת action item והשני לא. השלב הבא שאנחנו נרצה לעשות זה לאמן איזשהו classifier שהוא קצת יותר אקספרסיבי, שיזהה האם יש פה action item או לא. אז הקלאסיפייר שאנחנו השתמשנו בו הוא מודל רנדום פורסט, אוקיי? מודל כזה בעצם צריך להזין לו חוקים, לא חוקים, פיצ'רים באופן ידני, כן? הוא לא לומד אותם לבד, והוא צריך קצת דאטה לאימון, כלומר, זה לא רשת מאוד מאוד גדולה, כאילו זה לא רשת, זה לא מודל שצורך המון דאטה, הוא צריך קצת דאטה. אז איך מוצאים לו דאטה? בצורה די פשוטה אנחנו יכולים לעשות חיפוש של מילות מפתח, שאנחנו מזהים שיש ב-Action Items, אז זה גם מצריך פה ידע של Domain Experts, וזה מביא לנו איזשהו סט של דוגמאות שחלקן חיוביות, חלקן שליליות, את זה אנחנו יכולים לשלוח לתיוג. עכשיו צריך לאמן את המודל, יש דאטה. מה צריך עכשיו? פיצ'רים. מה צריך בשביל להגדיר פיצ'רים ידנית? ידע, אוקיי? צריך ידע של מומחים, אז מזל שיש כאן כמה כאלה. אז בין הפיצ'רים, לא כולם, אבל ביניהם, אז אנחנו יכולים ממש להכניס לעץ, לרנדום פורסט, ייצוגים של מילים ברמת word to vec, אוקיי? ייצוג של הוורב, ייצוג של האובייקט. אנחנו יכולים גם להגיד למודל, האם הפרגמנט הזה הוא נאמר בזמן עבר, בזמן עתיד, או בזמן הווה. אנחנו יכולים להכניס שם כל מיני מילים שאנחנו מזהים שמבלבלות את המודל, אוקיי? שנראה שמדובר ב-action item, אבל לא. למשל, המילה דמו, אוקיי? אפשר להמשיך ככה עוד הרבה זמן, אבל כפי שאתם מבינים, זו עבודה די סיזיפית. ובאמת, מה היתרונות והחסרונות של העבודה הזאת? אז קודם כל, יש לנו שליטה על מה המודל לומד, בגדול. אנחנו מחליטים איזה פיצ'רים הוא יכיר, בסדר? בנוסף, כמו תמיד עם חוקים ידניים, יש לנו precision יחסית גבוה. למה? כי אנחנו תפרנו את החוקים על המשימה, אנחנו מכירים את המשימה טוב, כן? ואנחנו יודעים להגדיר בדיוק מה ימצא לנו את האקשן אייטם שאנחנו מחפשים. אבל, וזה אבל די גדול, עבודה קשה. זה עבודה קשה, צריך מישהו שבאמת מבין בזה, שמבין סינטקס, ולהתחיל לעבוד ולטייל על עצים, עצים תחביריים, ולהוציא פיצ'רים, בסדר? אז די הרבה עבודה. בנוסף, יש לנו precision גבוה, פגענו בריקול. למה? למרות שאנחנו מצאנו די הרבה תופעות של action items, אנחנו גם פספסנו די הרבה, אוקיי? ואנחנו אפילו לא מודעים לחלקם. אז זה תמיד בעיה. ודבר אחרון, והוא חשוב, בעיקר בשביל גון, זה לא מאוד סקלבילי. כלומר, אנחנו תפרנו חוקים עבור שפה מסוימת, עבור דומיין מסוים ועבור דאטה מסוים. אבל מה יקרה כשנעבור? באחד מהם נעבור. האם החוקים האלה עדיין יעבדו? האם אנחנו נעבור לשפות אחרות? האם החוקים יעבדו? שפות שאתם מכירים נגיד. לא בטוח.
אוקיי, אז סיימנו עם הדור הראשון, הדור השני, אלון נכנס לפעולה, אז אנחנו כבר בשנת 2020, בורחה קורונה או קורונה, לא בטוח, כל אופן בזמן הזה, הייתה התפתחות בקהילת ה-NLP, כן? הגיעו כל מיני מודלי שפה ענקיים, מבוססי LSTM, מבוססי טרנספורמר, אוקיי? ובגדול, בגדול, הרבה קלאסיפיירים איכותיים, שאפשר לשפר accuracy, מה שנקרא. אוקיי? ובאמת הפתרון השני שלנו מתמקד בשיפור הקלאסיפייר, אז זה הדור השני, הוא נשתמש בקלאסיפייר שהוא מבוסס על טרנספורמר. אז למה זה טוב? למה זה טוב להשתמש בקלאסיפייר כזה? א', זה מודל מאוד אקספרסיבי, יש בו הרבה מאוד משקולות, אבל זה גם בעיה, נכון? כי הוא צריך דאטה. אז המודל הזה אומן מראש על משימת language modeling, אומן על המון דאטה מהאינטרנט, האם זה דאטה שרלוונטי לשיחות של גונג? חלקית, חלקית. אנחנו מניחים שהמודל הזה יש לו איזשהו ידע בשפה, בטקסט, אבל עם שיחות בין בני אדם, זה דברים שהוא לא כל כך רע, זה לא דברים שהם זמינים לציבור הרחב. אז החלק השני של אימון של BERT, מה שנקרא fine tuning, הוא חלק סופר חשוב כאן, כן? כי אנחנו צריכים לא רק לאמן את המודל למשימה, אנחנו צריכים לאמן את המודל לדומיין, אוקיי? אז נשמע יחסית פשוט, אבל המודלים האלה מסתבר מאוד מאוד רעבים לדאטה, בסדר? הרבה משקולות, צריך די הרבה עוגיות, נקרא זה. אוקיי, אז איך מוצאים דאטה? מה הבעיה, נשלח פשוט, יש לנו פה כוח אנושי חזק שיודע לתייג, בואו נשלח להם דאטה לתיוג. מה? אקשן אייטם זה לא כזה שכיח, כן? אם אני עובר על שיחה עכשיו, כן? של שעה, כמה אקשן אייטם סולים בשעה? 5? אוקיי, אז עשינו איזשהו חשבון, אני עשיתי איזשהו חשבון, לא יודע כמה מדויק, אבל אם אני שולח נגיד 10,000 דוגמאות רנדומיות, כן? משיחה. למתייג, יוצא לי בערך 50 דוגמאות חיוביות. זה די מעט, אוקיי? זה די מעט, אז אני לא יכול פשוט להשתמש בטריק נאיבי כזה, אז בואו נראה מה בכל זאת אפשר לעשות. אז יש לנו שתי גישות. תשימו לב שכשמשתחררים הטרנספורמרים, לא רק קיבלנו קלאסיפיירים טובים, כן? בעצם קיבלנו ייצוג ברמת משפט. ייצוג איכותי יחסית ברמת משפט, מה שלא היה עד עכשיו, אוקיי? אז עם ייצוג כזה, בעצם אני יכול לפתח אלגוריתם יחסית, טוב, אני לא אגיד שהוא פשוט, הוא מאוד, עובדים פה עליו די קשה, אז אני יכול לפתח את האלגוריתם הבא. נגניח שאני מכיר קצת אקשן אייטמס ואני כותב כמה אקשן אייטמס שידנית אני כותב אותם. אני יכול לייצג אותם במרחב האמבדינגס, ואם יש לי כבר וקטור שמייצג מילים והמרחב הזה הוא מרחב שמפוזר טוב, אני יכול להחזר משפטים דומים, נכון? אז אני אחזר משפטים דומים, נגיד 1,000-2,000 משפטים דומים. לא סיימנו, זה לא תיוג, כן? זה יחזר משפטים דומים, אבל הם לא כולם אקשן אייטם. אז בשלב השלישי, אני שולח את הדאטה שהחזרתי למתייגים. עכשיו, קיבלתי חלק מהמשפטים באמת חיוביים, חלק שליליים, אבל אני בטח השתפרתי מה-50 דוגמאות ל-10,000 תיוגים. בסדר? השתפרתי בהרבה. שיטה נוספת, יש לנו כבר מודל, יש לנו מודל rule-based, יש לו את הבעיות שלו. אבל מה, אני יכול להשתמש בו כדי לנסות להבין איפה יש חשד ל-action items. כל מה שישפר לי את ההסתברויות של מה שאני שולח למתייגים זה טוב. אז בעצם אנחנו משתמשים בשתי הגישות האלה, ומקבלים מספיק עוגיות. בסדר? אוקיי, אז יש לנו מספיק דאטה, צריך לאמן את המודל. אלגוריתם לא מאוד מסובך, שני שלבים. שלב ראשון, עוברים על משפטים, כל משפט, השאלה ששואלים את המודל היא פשוטה, האם יש כאן אקשן אייטם או לא? עדיין לא אמרתי לו לסמן מה האקשן אייטם, בסדר? האם יש או אין? בסדר, מקבלים ציונים, משפטים שעברו את הסף הזה, כן? אנחנו בעצם עכשיו חוזרים למודל הראשון ומייצרים את הפרגמנטים עם החוקים הידניים, אוקיי? אז ממשפט יוצאים לי כמה פרגמנטים, אולי רק אחד, והפרגמנט הזה, אנחנו מכניסים אותו שוב למודל, אוקיי? ושוב שואלים אותו, האם יש connection item או לא. פרגמנטים שעברו סף מסוים, וממשפט אחד ניקח מקסימום פרגמנט בודד, הם מוחזרים כ-action items.
וכאן אני מעביר לנדב. הלאה. כן. כן, אז אם אני אעביר, זה מודל כבד, האינפרנס טיים. כן, יפה, קליטה מהירה. לא? אם זה אותי, אז אתה יכול, כן. כן, יש מלא. אז יש כאן כמה גישות שלקוחות מהספרות של Active Learning, אנחנו רוצים, בעצם אנחנו יודעים להוציא דוגמאות בהחזור שלנו, דוגמאות שהן מאוד דומות ברמת הייצוג, אבל אנחנו יכולים גם לבקש דוגמאות שהן מאוד, שהן סתם נפגמו רנדומית, אוקיי? אז יהיה לנו בסוף פיזור במרחב של דוגמאות שהן לא כל כך שורות, גם שם אנחנו, זה לא כל כך נאיבי, כן? אתם שם מסתכלים כאילו על קבוצות של קלאסטרים שונות ומנסים לתפוס כמה שיותר, ויש לנו, אז יש לנו את הסט הזה של הדוגמאות הלא קשורות, ומהדוגמאות שהן כן דומות, גם שם אנחנו מקבלים דברים חיוביים ושליליים, כי לא כל מה שאני מאחזר הוא action item, כן? יש הרבה דברים כאילו שהם לא. בסדר? קול. שאלות? מה שלא אמרתי לך זה שכאילו אנחנו כן, אנחנו במודל הזה כבר מקבלים את הדאטה עם סימני פיסוק, אז לקבל ממנו משפטים בודדים זה לא סיפור. יש גם תהליך איך מגיעים לסימני פיסוק על דאטה של ASR, אבל זה לא לטוק של היום. אבל כן, אם יש לך סימני פיסוק זה נהיה די פשוט. כן. אז אנחנו מכניסים קונטקסט יותר גבוה ואנחנו מסמנים מה המשפט שמעניין אותנו. בסדר? כן, שאלה טובה. כן, אחרון נראה לי ש... אז יש כאן כמה מודלים שניסינו, אבל זה מספריית כזה sentence transformer, כן. נכון, אבל אז התהליך הוא איטרטיבי, כן? אתה מוציא, עושה יחזור, כן? מוציא משפטים דומים, חלקם חיובים, חלקם לא, ואז אתה יכול נגיד לאמן איזשהו קלאסיפייר נגיד על הדאטה הזה, ואז להביא בעצם עוד דוגמאות ובעצם להרחיב את המאגר שלך ככה. אתה יכול ליצור מזה התחלה נגיד של Active Learning, בסדר? קול. זהו, אין שאלות. טוב, אז אני אמשיך. זוכרים את החלק הזה בתחילת המצגת? אייל אמר שגונג מעוניינים בעצם לשרת הרבה לקוחות בהרבה מקומות בעולם שדוברים הרבה שפות שונות. ועד עכשיו בעצם ראינו פתרון שמתמקד באנגלית. אז איפשהו שם, סביבות 2021, התקבלה החלטה שנכנסים למאמץ של בעצם לקחת מודל שעובד יפה, כרגע, ברגעים אלה ממש, עובד בפרודקשן, הכל טוב באנגלית, ומנסים עכשיו ליישם את אותן יכולות רק על ספרדית, גרמנית, צרפתית, איטלקית, כל שפה שהיא. כמה שנים, קצת אחרי ברט ורוברטה, בעצם גם נכנסו לתמונה טרנספורמרים שהם מולטילינגואל, קוראים שם את XLM שם איפשהו ב-2020, ויש עוד כמה חברים כאלה. אז אוקיי, אז גם בעצם הטכנולוגיה בזמן הזה התפתחה, ועכשיו אפשר יחסית בקלות להתמודד עם בעצם לקחת מודל שעובד מעולה באנגלית, ובואו נגרום לו לעבוד טוב בצרפתית. אז דוגמה קצת רגע, רק כדי לסבר את האוזן, מה זה בעצם מולטילינגואל טרנספורמר? אז כמו ברט, רוברטה וכל הפרי-טריינד לנגוויג' מודלס האחרים שהם טרנספורמרים, גם ב-XLM שהוא מולטילינגואל לנגוויג' מודל, מאמנים MLM,
כל פעם מכניסים איזשהו משפט משפה מסוימת, הדאטה-סט בעצם מכיל משפטים מהרבה שפות שונות, ובעצם מריצים משימת NLM בדומה למה שאנחנו מכירים מ-Language Models אחרים. לצד המשימה הזאת יש משימה ייחודית במודלי מולטילינגואל, שבעצם נקראת Translation Language Modeling, שבהינתן בעצם משפט, זוגות משפטים בעצם, שהם תרגום אחד של השני, אנחנו בעצם, יש פה איזו שיטת ניסוך מיוחדת, שגורמת למודל בעצם לחזות מילים משפה אחת בעזרת נתונים, בעזרת בעצם מילים וקונטקסט גם משפה אחרת. ומה שהתהליך הזה יוצר, כשבעצם נותנים הרבה מאוד זוגות כאלה של, של משפטים מתורגמים, שהם בעצם תרגומים אחד של השני, אנחנו בעצם מקבלים איזשהו מרחב ייצוג משותף לכל המילים בכל השפות באותו מודל. זה ככה ממש בנפנוף ידיים ומהר מאוד על multilingual language models. אז יופי, נפתרנו בעיה, בואו פשוט נחליף את כל הברטים, רוברטות ופריטן language models שיש לנו היום שהם אנגלית במולטילינגואל, וסיימנו, נכון? אז לא ממש, אייל גם הזכיר את זה, שהחלק הזה של להוציא, להגדיר חוקים ידנית, או בעצם להשתמש באיזה שהן תופעות סינטקטיות שחילצנו אותן בצורה ידנית, או הגדרנו אותן בצורה ידנית, זה משהו שהוא הופיע בצורה ייחודית באנגלית. אין שום הבטחה שזה יכליל ספרדית, צרפתית, גרמנית, כל שפה יש לה בעצם מאפיינים סינטקטיים אחרים, אז אנחנו לא יכולים להשתמש באותו שלב כמו שהיה לנו. ונניח שהיינו רוצים לייצר מקבילים כאלה בכל שפה, זה לא תהליך שהוא כל כך סקיילבילי, כל שפה שתתבסס לא נוכל להשקיע מאמץ כזה. ולכן הפתרון של דור שלוש שלנו שמוביל את המאמצים שלו גיא נקרא multilingual transformer based span extraction model, ובעצם אנחנו עוברים לאיזשהו מוד של end-to-end span extraction מתוך הטקסט, בהינתן איזשהו קטע של השיחה. מטרת המודל היא בעצם לסמן איזשהו ספן רציף של מילים מתוך הטקסט שהם action items. לצורך העניין כאן אנחנו רואים דוגמה של איך בעצם המשימה הזאת מפורמלת למודל עצמו, אז בהינתן איזשהו משפט בספרדית שנכנס כאן באינפוט, מקבלים ייצוגים ממולטילינגואל טרנספורמר, אקסלם רוברטה במקרה שלנו, ובעצם המשימה היא טוקן-טוקן, לעבור טוקן-טוקן ולחזות האם הטוקן הזה חלק מאיזשהו ספן שמייצג אקשן אייטם, כן או לא, והאם זה B זה לצורך העניין טוקן ראשון בספן, I זה טוקן בתוך הספן, ובמקרה הזה O זה טוקן שהוא לא מחוץ, שהוא מחוץ לספן כזה. ככה בעצם הגדרנו את המשימה. אוקיי, נראה נחמד. אבל למה נעשה לגבי דאטה? כאילו, מאיפה נביא דאטה? לא היה לנו את הסיפור הזה קודם. לא פרמנו את המשימה הזו קודם ככה. וגם אנחנו נצטרך דאטה בכל מיני שפות, נכון? כי בעצם הצורה שבה אקשן אייטם יופיעו בכל שפה, תראה קצת אחרת. אז ראינו, היה להציג קודם שתי שיטות בעצם לעזור לנו לייצר דאטה איכותי לאימון. אז אנחנו נעשה משהו דומה גם כאן, רק עם טוויסט שהוא קרוס-לינגואל. בעצם אנחנו ניקח, יש לנו מדורות קודמים בעצם הרבה מאוד אקשן אייטמס שאנחנו יודעים בוודאות שהם באנגלית, אנחנו יודעים בוודאות שהם אקשן אייטמס, יש לנו הרבה קטעי טקסט כאלה, ניקח אותם כאינפוט, נכניס אותם לאיזשהו מולטי-לינגואל language model, נקבל ייצוג, ואותו דבר כמו קודם שעשינו איזשהו תהליך של למצוא את המשפטים הדומים, רק הפעם אנחנו נשתמש בעצם במרחב הייצוג המשותף של אותו multilingual language model כדי לאחזר משפטים דומים רק בשפה אחרת. זאת אומרת, משפטים שבמרחב הזה קיבלו, היו בדמיון מאוד גבוה למשפט שלנו באנגלית, נאחזר אותם אם הם בשפה אחרת. וככה נקבל בעצם רשימה של משפטים, לצורך העניין כאן בספרדית, שהמודל מייצג אותם בצורה דומה, עם דמיון גבוה, למשפט הזה באנגלית, שאנחנו יודעים שהוא action item. את אותם משפטים שקיבלנו מהמודל יחזור, נשלח לתיוג, חלקם יהיו חיוביים, חלקם יהיו שליליים, אבל ההסתברות שנקבל ככה דאטה איכותי, או בעצם משפטים שהם חיוביים,
גבוהה יותר ממצב שבו לא היינו עושים את התהליך המקדים הזה. שיטה נוספת שגם ראינו משהו דומה לה קודם, כאן אנחנו כבר מחזיקים איזשהו מודל באנגלית שראה הרבה label data איכותי לזיהוי של action items. בואו נשתמש בדאטה שאיתו אימנו את המודל שלנו באנגלית, נאמן עכשיו את המולטילינגואל טרנספורמר, את ה-XLM שלנו, רק על הדאטה הזה באנגלית, ונקווה שבעצם בגלל שהמרחב ייצוג שלו הוא משותף להרבה שפות, אז כשנזין אחרי שאימנו את המודל הזה, כשנזין לו משפטים בספרדית, הציון שנקבל האם המשפט הזה מכיל אקשן אייטם או לא, יהיה גבוה יותר מאשר אם לא היינו עושים את התהליך הזה. זאת אומרת שהמודל הזה הוא סוג של איזשהו פילטר, הוא עוזר לנו להבין, אוקיי, בסבירות כזו, בסבירות גבוהה יותר, המשפט הזה יכיל אקשן אייטם, בסבירות כזו, המשפט הזה לא יכיל אקשן אייטם, וככה בעצם מפלטרים דאטה, משפטים כאלה שמקבלים ציון גבוה מעל איזשהו סף, עוברים גם לתיוג. בעצם בעזרת שתי השיטות האלה, אספנו בתהליך אוטומטי משפטים שהם מתאימים לתיוג, שהם בסבירות גבוהה כן אקשן אייטמס, ושלחנו אותם לתיוג כדי בעצם בסוף לייצר דאטה שהוא מולטילינגואל. כן. למה לא גוגל טרנסלייט על האנגלית? שאלה טובה, יש פה תשובה מהמאסטר. במשפט המתוקדם, בפיין נגד השאר, אז זה לא יוצא לך ומי יעבור למשפטים גם לתקופה הזאת. סופי. כן. נקודה טובה, אני חושב שבעצם התהליך הזה הוא משלים כאילו גם לתהליך של תיוג ידני, זאת אומרת, בהגדרת מה זה action item בכל שפה, נעשה פה איזשהו תהליך ראשון של seeding כזה, כמו שגם אייל הציג בדור 2, יש איזה מין תהליך שהגדרנו seeding כאלה של מה הם ה-action items באנגלית, I will send a demo, דברים פשוטים. אז גם כאן יש איזשהו תהליך כזה, והוא בעצם מכווין את בנוסף כאילו למה שראיתי כאן עם האנגלית, הוא מכווין בעצם את המודל רטריבל, לא רק על מה שראינו באנגלית, אלא גם על דאטה שהגיע כביכול יותר איכותי מאותה שפה. לא. לא, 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 זה נקודה טובה, בעצם יש פה איזה, זה הדרך שלנו להעשיר ולהגביר, סליחה, את כמות הדאטה, רוצים הרבה הוגיות, נכון? כאילו, אנחנו רוצים להיות סוגלים להפות הרבה, אז כן, אז מקווה שזה עונה על השאלה. שאלות? אחלה. אוקיי, אז הגענו לימינו אנו, תודה ש... נשארתם איתנו עד כאן, עד השעה הזו.
לרגע הזה, אז אנחנו בואכה 2023, בעצם קרו הרבה התפתחויות בעולם ה-NLP עד היום, ובעצם סביב איפשהו שם 2021 וסוף 2020 נכנסו מודלים גנרטיביים, בעצם איזושהי מיני מהפכה של מודלים חדשים שמאפשרת בעצם ברמה די טובה לגנרט טקסט, בין אם זה מאפס, בין אם זה לשכתב טקסט קיים, ובהינתן שיש לנו כבר מודלים רצים שבאנגלית ובכל מיני שפות אחרות מחלצים אקשן אייטמס בצורה ממש ממש טובה, נשאלת השאלה אם אנחנו יכולים לעשות משהו יותר טוב מלהציף פשוט את האקשן אייטמס כמו שהם מופיעים בשיחה. דבר אחד שאפשר לעשות זה לאסוף אותם לליסט, אבל אתם רואים שהאקשן אייטמס כאן מנוסחים בצורה של טאסק, כמו בטאסק ליסט, ולא בצורה שבה כנראה הם נאמרו, או כמו שראינו בתחילת המצגת, בצורה שבה הם מבוטאים במהלך השיחה. וגם כאן, מתוך איך שהם מנוסחים בשיחה, אפשר בעצם לחלץ כל מיני פרטי מידע חשובים נוספים, כדי בעצם אולי להציע איזה אקשן לקחת, אולי אפילו ממש לייצר את האקשן הזה. ולכן, בשביל כל הדברים היפים האלה, אם אנחנו כבר עשינו detect ועשינו extract, עכשיו אנחנו בשלב של simplify. אנחנו רוצים לגנרט איזשהו גרסה שהיא well-praised, שהיא יותר טבעית, של האקשן אייטם, שמכילה את כל האינפורמציה הרלוונטית מתוך הקונטקסט של השיחה. במקום לחלץ איזשהו משפט שמישהו אמר תוך כדי שיחה בשטף של הדברים שמניח את הקונטקסט של השיחה, אנחנו רוצים בעצם לחלץ את זה ולייצר גרסה שהיא פרפרזה של זה, שמכילה את כל הדברים האלה, כך שגם אם אני לא חוזר לרגע הזה בשיחה, אני מבין על מה מדובר, אני מבין על מה האקשן אייטם שצריך לעשות. דוגמה, אובייקטים, למי האנשים המשתתפים בשיחה, למי אני צריך לשלוח משהו נגיד, מתחייבתי על איזשהו לוח זמנים, כל מיני פרטים כאלה. והמטרה היא בעצם שהאקשן אייטם בסופו של דבר במוצר, שעם הזמן גם זה נהיה אחד הפיצ'רים הכי פייבוריטס של הרבה מאוד יוזרים, שהאקשן אייטמס האלה יהיו כמה שיותר קריאים, מתומצתים, אינפורמטיביים, ושבאפס זמן נוכל לקבל את כל המידע ללא צורך לחזור לשיחה עצמה ולהיזכר בקונטקסט שלה. אז דור 4 נקרא Transformer Based Span Rephrasing Model, איך שאנחנו מגדירים אותו זה בהינתן אקשן אייטם שחולץ. אמרתי, יש לנו מודל שיודע לחלץ את האקשן אייטם ולסמן איפה הוא נמצא בתוך השיחה, אז בהינתן האקשן אייטם הזה, אנחנו בעצם מגדירים איזשהו חלון של קונטקסט של השיחה, במקרה הזה שני תורות אחורה ותור אחד קדימה, מונולוגים, ובעצם אנחנו רוצים שהמודל יחזיר פרפרזה של האקשן אייטם הזה, כאשר יש לו גישה לקונטקסט מסביב, והוא יצליח בתקווה לחלץ, להמיר את I'll get that to you here shortly, שיש פה קורפרנסים, אנחנו לא יודעים מה זה that, אז בתקווה שבעצם המודל יחזיר send video by tomorrow. וידאו נאמר בשני תורות אחורה, והמשך אותו משפט ממש יש את המילה tomorrow. זו המטרה בעצם של המודל הזה. איך נעשה את זה? אנחנו נוקטים בגישה של sequence to sequence text generation, עם מודל שנקרא T5, מניח ששמעתם עליו. ובעצם אנחנו מכניסים הרבה מאוד אינפוטים כאלה כמו שנראים כאן למודל, עם איזה שהם לייבלים, לייבלים שמתייגים, המתייגים המופלאים שלנו בעצם תייגו לכל אינפוט כזה, והאקשן אייטם המסומן, כולל הקונטקסט, מה הגרסה הטבעית ביותר של האקשן אייטם המשוכתב. אנחנו עושים כאן עוד משהו אבל מעניין ונחמד, שבעצם הגישה הזו היא גישה כללית לטקסט ג'נריישן. גם הרבה מודלי טרנסליישן עובדים ככה, מודלי סמרייזיישן, כל מיני מודלים, זה גישה כללית, היא לא ייחודית לאקשן אייטמס. מה שבעצם אנחנו ראינו זה שלאקשן אייטמס יש איזה שהם פאטרנים או איזשהו מבנה באוטפוט של איך היינו רוצים שהגרסה המשוכתבת תראה. ואנחנו עושים איזושהי עבודה של להסתכל ולראות
האם אפשר לסווג את האקשן אייטמס האלה לסוגים שונים? האם זה לשלוח משהו? האם זה לקבוע פגישה? האם זה להתקשר? זאת אומרת, ראינו שצפים בעצם איזה שהם דפוסים ומבנים יחסית שכיחים בדאטה, ובעצם מה שעשינו זה עודדנו את, את המתייגים שלנו להשתמש, אם הם יכולים, אם הם מצליחים, וזה נראה להם טבעי, להשתמש בטמפלייטים. זאת אומרת שהלייבלים שלהם יעקבו אחרי טמפלייטים שאנחנו הגדרנו. זה טמפלייטים שבאמת יש פה כאילו את הסוגה המרובעים שזה אומר אם אפשרי. אם בקונטקסט של השיחה אין לנו את הבן אדם, אז זה בסדר שלא יופיע הוא. אבל בעצם תהליך התיוג הוא מונחה על ידי הטמפלייטים האלה. וזה עושה סוג של implicit control על היכולות הגנרטיביות של המודל. בעצם ככה אנחנו מגבילים את מרחב ההלוסינציות, נקרא לזה, של מודלים גנרטיביים, וקצת יותר שולטים באוטפוט שלהם. ועד כה בינתיים זה עובד לנו לא רע. כן, אז זה משהו מעניין שעובד ממש לא רע במשימה הזאת. שרדתם עד לפה, אז תודה לכם. אני אסכם רק, בעצם ראינו פה ארבע דורות של פתרון שעוסק בבעיית חילוץ האקשן אייטמס משיחות. לצד זה בעצם ראינו התפתחות על ציר הזמן של הטכנולוגיה, וראינו את הקשרים שבעצם בין כל התפתחות כזו לבין איך שזה קיבל ביטוי בעצם במשימה ובמוצר שלנו. התחלנו מאיזשהו מודל ש היה בפיצ'ר אנג'ינירינג עם קלאסיפייר כללי כזה רנדום פורסט, ובעצם סיימנו עם איזשהו מודל גנרטיבי שבעצם end-to-end עושה פרפרזה ומביא, בעצם משלים את המעגל הזה שמי אמירה של אקשן שאני אקח בזמן שיחה עד לכדי אקשן אייטם שמנוסח כאילו הייתי כותב אותו בטאסק ליסט שלי. תודה רבה. שאלות? כן, ה-ASR for in-house באנגלית, בכל השפות. כן, מאמץ ה-ASR לא מבוטל שמקדים את כל ה... סליחה? על מה? על אחד מהפתרונות האלו? על משהו ספציפי? על האחרון לא, עוד לא, אבל מי יודע, אולי? אולי נכתוב עליו מאמר. תודה.